היום יום שלישי, 13 ביולי 2010, אנחנו מראיינים מטעם עמותת תולדות ישראל את עמרם גורדון בביתו בקיבוץ משמר העמק. עמרם הוא יליד קיבוץ משמר העמק, 31 באוקטובר 1933. מראיין יגאל וילפן. עמרם, איך ניתן לך השם? שאני נולדתי. סבי שלג, זה מפרש התנ"ך הידוע. תגיד את השם. שמואל לייב גורדון. הוא היה כבר חולה מאוד. וכל המשפחה ישבה במסה בתל אביב, ואז אמי קראה ללדת. ולא הייתה ברירה, כבר שאמא היו בעיות בלב, עם לב, אלא מחלת לב מולדת, אז לקחו אותה בשני סוסים עד ג'רמי. ומג'רמי לקחו אותה בסוס אחד כבר עד חיפה, ואני נולדתי בבית חולים בטר. 18 יום לפני שסבי מת, שסיפרו לסבא, הנה נולד לך נכד, עוד נכד, אז אמרו, תן, אתה מוכן להציע שם? אז הוא הציע שם וקרא לי עמרם. עכשיו, אני עמרם, למרות שקוראים לי כולם עמרם, אבל אני עמרם האשכנזי הראשון בארץ ישראל. יותר מוכר שבאתי לצבא, ושמעו עמרם, מה אתה, מי, איפה אתה, מה המוצא שלך? אמרתי, אני יליד ורשה. נולדתי בארץ, אבל ההורים שלי שם מוורשה, אמרו, אבל עם השם אתה מתקבל. זהו. אז זה השם שלך. אם כבר הזכרת את הסבא, אז תספר עליו קצת. סבא עלה לארץ פעם ראשונה, ב-1898, התגורר ביפו, ולימד בבית ספר אליאנס. ‫שהיה בית ספר צרפתי. ‫הוא לימד בעברית, הוא לימד עברית. ‫בשנת 1902, אחרי שהיה להם פה ‫מספיק תלאות, פה נולדו להם שני ילדים ‫ששניהם מתו פה בארץ. ‫אז היו שני בנים גדולים ‫שנולדו בוורשה, ‫אחרי זה שניים שנולדו פה מתו, ‫ואז החליטו באליאנס ‫שיותר לא מלמדים בעברית, ‫רק צרפתית, ‫והוא לאות מחאה חזר ‫והקים את בית ספר תרבות בוורשה. ‫שם נולדו לו עוד שני בנים, ‫שאבי הוא היה הצעיר שבהם. ‫עכשיו, בשנת 1924, ‫אבא שלי עלה לארץ, ‫במסגרת השומר הצעיר, ‫חדרה, לקיבוץ ד', ‫התאחד בעפולה, ‫וכעבור מספר שנים, ‫אבא יצא לשליחות הראשונה שלו ‫לוורשה. ‫משם הוא חזר, א', עם אימא, ‫וב', כעבור שנה, ‫באה כל המשפחה. ‫הסבא והסבתא ושלושת הילדים שלהם, ‫והשתקעו בתל אביב, ‫ברחוב השחר 7. זהו. ‫גם אבא השתקע... ‫אבא היה בקיבוץ, ‫אבא היה הכבשה השחורה שלהם. ‫הסיפור של אבא עוד יותר מעניין, ‫כי אבא רצה לעלות לארץ... ‫אבא נגיד שמו בן עמי. ‫אבא בן עמי, כן. ‫אבא רצה לעלות לארץ ‫יחד עם הקבוצה שלו. ‫והסבים אמרו, לא, ‫אתה צריך ללכת ללמוד, ‫בחור מוכשר כמוך. ‫אבא היה אוטודידקט, ‫זאת אומרת, היה ראשונה. ‫אז הם הגיעו להסכם ‫שהוא נוסע לשנה לווינה ‫ללמוד הנדסה טכנית, ‫ואם אחרי שנה הוא לא רוצה ‫להמשיך בזה, ‫אז הוא יהיה עולה ארצה. ‫וזה מה שהיה. ‫אחרי שנה הוא לא רוצה ‫להמשיך ללמוד, החלוציות, ‫כיבוש השממה, ‫כל המילים היפות האלה, ‫ותנועת הנוער והערכים, ‫הביאו אותו למשמר, ‫לקיבוץ שהיה חלק מקיבוץ משמר בחדרה. ‫קיבוץ ב' של השומר הצעיר. ‫-קיבוץ ד', אבא בא לקיבוץ ד'. ‫אז לא למשמר היה. ‫לא, האיחוד היה באפולה, ב-1926. ‫הוא כבר היה שם כמובן וזהו. ‫ואימי בא, אבא הביא אותה ‫מהשליחות הראשונה, ‫נסע לרכז את גן ורשה ‫בפעם ראשונה ב-1927, ‫חזר עם אימא. ‫פעם שנייה נסענו, ‫אני לפעמים נולדתי, ב-1935, ‫עד 1937, התנועה בוורשה ‫מנתה אז רק בפולין, ‫מנתה 150 אלף איש, ‫התנועת השומר הצעיר, ‫והם רצו... אז היה מקובל ‫ששליחים נוסעים בלי הילדים. ‫אבל אבא אמר, ‫אני בלי הילד לא נוסע. ‫או, זה הישג גדול. ‫אני בלי הילד לא נוסע, ‫אני הייתי הילד הראשון שנסע. ‫ולא התנגדו פה במשמר הזה? ‫כולם יכולו להתנגד, ‫הוא אמר, אז אני לא מוכרח את זה. ‫אתם רוצים שאני אשליח מרכזי שם. ‫והיינו שם שנה וחצי, ‫כמעט שנתיים.
הייתי בפולין, אז הייתה באמת תנועה ענקית, לא, את אבא לא ראיתי בכלל. וחזרתי, דיברתי רק פולנית. כן? כן, הייתי בפורטו. שפת האם שלך פולנית? לא, שפת האם שלי עברית, אבל נסעתי בגיל, כן, שנה וחצי נסעתי. ושם הייתי בגן של רק בנות, כי זה היה ליד הבית של הסבים שלי. זהו. המשפחה של סבים, את המשפחה, הם היו 13 אחים. זה הסבים מצד האמא. הם היו 12, הסבתא הייתה, הם היו 12 אחיות ואח. יש לי סיפור שכתבתי על אלה סדר, שרק באנו לשם, לפי, הכל זה הכל לפי הסיפורים. הסבא החליט פעם אחת, הוא עושה אלה סדר, אוסף את כל כולם. ובאו באמת כולם, כולם היו נשואים עם ילדים בוורשה, היה להם בית ארמון, זה אני זוכר מתמונות, היה להם בית ענק. שם עשו את סדר כולם, ואבא שלי, היו לו, היה שתקן. אחרי שנגמר הסדר ואמרו, בשנה הבאה בירושלים, אז הוא אמר, אבל לפני זה אולי בואו נשמע מהאורחים הישראלים שלנו. היה ואז אבא קם ואמר להם, למה אתם לא עולים לארץ? תראו מה שנעשה באירופה, תראו מה שנעשה, והתחיל להטיף להם מוסר. אז האח הקטן אמר לו, על מה אתה מדבר? אתה הרי גם כאילו תחזור עוד הנה ותבקש עבודה. אז הקומוניזם הרי ינצח, הוא אומר. הקומוניזם ינצח בכל העולם. הוא היה קומוניסט? כן, לא תהיה שום חשיבות, לא למדינה ולא לגבולות ולא... כמו שאז האמינו. וזה היה שם שערוריה אדירה, אבל התוצאה הייתה שאף אחד לא עלה לארץ, וכל המשפחה נספתה בשואה. זהו. האימא, איך קוראים לה וספר עליה? אימא, קראו לה הלאה, בעברית זה חיה, והיא נולדה עם מום בלב. ולמעשה הרופאים כבר, גם בפולין, אמרו לה שהיא לא תיסע, לא תעלה לארץ. היא עלתה, שבאה לקיבוץ אמרו לה, את לא יכולה לעבוד, והיא הלכה לעבוד במשתלה, והלכה לעבוד כמו כולם. ואחרי שנולדתי, המצב של הלב שלה היה עוד יותר גרוע. אמרו לה, אסור לך ללדת יותר, אסור לך כלום. אבל היא בכל זאת ילדה את אחי. נולד, יש לי אח קטן, אח צעיר ממני בעשר שנים. ובגיל 53, קיבלה פה התקף לב. היא עברה את הניתוח לב פתוח מספר 7 בארץ. כן. שכבה חודשים בירושלים, הייתה אישה מדהימה. אישה מדהימה. אבא תמיד היה עסוק. היא הייתה פה בעבודה שלה, שברגע שהיא לא יכולה לעבוד משתלה, אז היא הייתה הקומונרית של הפלמ"ח. הפלמ"ח היה ביער, ופה היה להם קומונה עם הבגדים, עם כל הצרכים שלו. היא הייתה אחראית על העניין הזה, ואחרי זה עבדה בקומונה בתפירה. זהו. והלכה, כמו שבהתקף לב, כבר הרבה שנים, חי ניתוח. באיזה גיל? 69. עלתה נסעה לבקר איזה קרובים בשער עמקים, בג'למי. גמלה. זהו. ואבא מת בסנטה קטרינה. כן, זה אני זוכר. בטיול קיבוץ. זה אני זוכר את הסיפור הזה. האח שלך, מה שמו? שמואל, הוא טייס, טייס בחיל אוויר. אלוף משנה היה. אלוף משנה, היום הוא כותב ספרים, ספרי מחקר, זהו. שמואל גורדון. שמואל גורדון. אז אנחנו עכשיו, אחרי שאתה חוזר מפולין, ב-38? לא, קודם כל אספר משהו. מצאתי, אחרי שההורים שלי נפטרו, מצאתי מכתבים. אבא לא הסכים לאימא לכתוב לו בפולנית, רק בעברית. היא הייתה מגניבה מדי פעם איזו מילה, אבל לא הסכים לה בשום אופן. אמר, את מוכרחה ללמוד עברית. והיא באה מבית לא עברי. אבא שלי בגיל 3 וכתב וקרא בעברית. הוא היה בא לכיתות שסבא לימד. ומצאתי מכתב שהיא נורא מתלוננת, איך זה, הילד, הילד, כבר נמצא בקיבוץ שבועיים, ואתה עוד לא ראית אותו. אבא, איפה הוא היה? אצל הסבא. הסבא אמרתי לך, הוא מת 18 יום אחרי שנולדתי. ואבא ישב שם על ידו. יום אחד שאלתי את אבא פעם, תגיד לי, איך זה, איך זה? אני לא מבין אותך. תסלח לי שאני אקרא. היום אני אבא לילד, אני יכול לדבר. איך ישבת חודש ימים? חודש ימים ישבת בתל אביב עם הסבא, ולא באת לראות את הבן שלך? שמחת לקיבוץ? עד ידי כך שיתפלו בילד, יביאו אותו מבית חולים. אני אומר, מה חשבת, אומר? יש בעדות. זהו. חזרנו מפולין, כן. מי באמת הביא אותך?
הקיבוץ סידרו עגלה עם סוסים, ולפו אותי הביתה, מה? סוסים היו אז, עגלות היו. מצאו איזה עגלון. מי הייתה המטפלת התינוקות? מי הייתה? אחת ששמעה יתקה, אני חושב. היא כבר אז הייתה מטפלת תינוקות. אבל אני לא יודע. אף פעם לא חקרתי מי היה. כן. אז נחזור ל-38. אתם חוזרים מפולין? 37 חזרנו מפולין. 37? כן. 38. הייתי בן 4, בסביבות 4. שנה וחצי שם. לא, 3.5 הייתי בדיוק כשחזרנו. אחרי שנתיים בערך. וזהו, חסתי לבית ילדים כרגיל. יש לך זיכרונות מאותה התקופה? מבר שאין לי שום זיכרון פרט לסיפורים. אני יודע שיש לי סיפור שאבא היה מספר לי תמיד איך הוא לימדתי לעשות פיפי בעמידה, כי אני הייתי בגן של הבנות. רציתי לעשות רק בסיר. יש לי סיפור הבית. יש לי כל מיני סיפורים שאני שמעתי, אבל זה לא, אני לא יכול להיות זיכרון. זה, אתה יודע, אתה שומע את הסיפורים כל כך הרבה, אז אתה בסוף חושב שאתה זוכר, אבל זה... אין לי, אני חושב בכלל זיכרון משם. ומפה? מפה יש איזה, אני זוכר שחזרנו. זאת אומרת, אני זוכר ששתקתי. לא דיברתי, לא רציתי לדבר. כי הוותיקים, כולם רצו לדבר איתי פולנית. ואנחנו, בניגוד להיום, היינו ילדי קיבוץ, לא ילדי, לא ילדי הורים. כן. זאת אומרת, אני זוכר איך שבבית ילדים, היה בא איזה ותיק ואומר לי, בוא אליי היום, והייתי הולך אליו. כן. כן. זה היה, זה ההורים, זה היה, זה הבית שלך. עכשיו, כמעט שלא ראינו אותם. אז שנאבי היה קורא לך ללכת אליו? לא, דווקא שנאבי היה תמיד מלא ילדים, אז הוא לא קרא לי. היו פה רווקים אחרים, שהיו פשוט, בוא אליי היום, בוא אליי היום, ככה זה הולך. או למשפחות אחרות היינו הולכים. למעשה, עד שהיה חושך מוחלט, היינו ילדי רחוב, היינו משחקים כל הזמן. אחרי זה באים להורים, אבל אבא שלי תמיד היה עסוק. כי שהוא... הסיפור הפרישה שלו מהנהגת התנועה הוא סיפור מעלה. תספר. תכף אספר לך על זה, אבל... הוא תמיד היה עסוק כי הוא יצא מהתנועה, אז הולך לרכז את המטעים פה. אז היו עובדים מאור היום עד צאת הנשמה. זה החושך. אז או שהיינו, הייתי בא לבקר אותו במטעים, או שהייתי מחכה שיבוא. ואז זה הולך למקלחת, מקלחת הציבורית. כן. ושם היו מדברים שעות. היה חוזר בסוף 5 דקות להשכיב אותי, להביא אותי. ואז כל ערב היה חידון ספורט. תדע לך, אני זוכר חלק מהדברים מהאולימפיאדה הראשונה, מ-1896. אני זוכר דברים, שמות של אצנים וכאלה, כי הוא היה עושה לי את ה... חידונים. הוא היה חידונים כל הזמן. הוא התעניין בספורט? מה זה התעניין? הוא ידע את כל... לא מי ניצח בכל... מי היה 6 שהגיעו לגמר? אז היו 6 שהגיעו לגמר, היום היו 8. כן. 6, הוא ידע את כולם. ספורט אצלו זה היה שליטה מדהימה. מזה גם אני יכול להיות כל כך לספורט, רק ממנו. כל ערב אתה הולך לישון, עם חידון ספורט. והם הכין לי בבית פתק כזה, על מה נדבר היום וזה. תציין מי הוא בן עמי גורדון בשומר הצעיר. אבא למעשה היה תקופה ארוכה מההנהגה הבכירה ביותר של השומר הצעיר. הייתה תקופה של מספר 3. היה חזן, מאיר חזן ואבא. ובמוסד, פה במוסד, בחנוכת חדר אוכל של המוסד, ב-36. היה דיון במועצה בנושא הרוטציה בתנועה. ואבא קם ואמר שם בישיבה, בוועידה הזאת, שכל חבר תנועה חייב ברוטציה. ומאיר יערים אמר שחזן והוא לא צריכים. באמת כולם חייבים רוטציה, חזן והוא לא. הם הנהגה היסטורית. ויש צילום יוצא מהכלל. של אבא יושב בחוץ לזה, ומאיר יערי עומד על ידו עם האצבע ככה. והוא צעק על אבא, אתה לא תקלקל לי את החיים. אתה עם הרעיונות שלך, אז אבא אמר, אם זה לא הולך, אם לא תתקבל הדעה שכולם הולכים לרוטציה, אני חוזר הביתה, עוזב את הכל. וזה מה שהיה. מה היה התפקיד שלו אז? הוא היה פעיל בתנועה, בקיבוץ הארצי, זה לא זה, הוא היה לו תפקיד מוגדר.
הוא אולי קבע לו את הנישה. תמיד, יחד עם... הוא תמיד נשאר בצל, כי הוא חזר לעבוד. טושק ממזרע, ומרדכי מיטאי, יחד עם אבא, הם כתבו את ההגדה. כן. מי שכתב את ההגדה ממש, את ההגדה של פסח. זה היה אבא שלי, בוודאי, הוא היה המשכיל שם. הוא הכיר את המקורות באמת. הוא קיבל מהקיבוץ, ממשמר העמק, יום וחצי לנושא ההגדה. חד פעמי, הם היו מקבלים כל הזמן. אבל הוא היה מין איש כזה, ו... מעניין שבאתי לשם, הייתי בספריית פועלים, ואריה, מה שמו, היה חבצלת. אריה מחצור. מחצור. לא, מחצור, מחצור. כן, כן. מה שמו, יש לי משפחתו, שכחתי כבר. יום אחד הוא אומר לי, הוא הולך לספר לך משהו. והפעם הראשונה שהייתי בתנועה, שמפגשנו אותי, הוא היה במוסד משמר העמק בשנת 1936. מה שאמרתי לך שאבא שלי מזכיר של המוסד. ושם הוא אומר, מאיר, יארי, התנפל על אבא שלך. אתה לא תהרוס לי את החיים. אתה לא, אתה זה... ואני אמרתי לו, אתה יודע מה, אני מכיר את הסיפור הזה מאבא. אבא פעם סיפר לי את זה. כי כשהוא גמר במוסד, המון שנים הוא ילד את המוסד, הוא הלך לגבעת חביבה. ויום אחד מישהו שאל אותו, אני שמעתי שמישהו שאל, תגיד, איך אתה עוד הולך לתנועה הזאת? אחרי מה שהיה וזה. אז הוא אמר, זה שני דברים של השכלה, זה לא שייך לתנועה. אני פעיל פוליטי לא יהיה. אני הולך לביקורי בית כי צריך, אני הולך לזה, אבל אני לא גמרתי איתם את הנושא הזה. אני עושה בתחום ההשכלה עכשיו. והוא נהיה לעשר שנים בגבעת חביבה. אבל כשחזרנו מפולי, הוא מיד נכנס למטעים. הוא, לרכז המטעים. אני כמעט לא ראיתי אותו. אני זוכר יוצא מהכלל את היום שהתחילה מלחמת העולם הראשונה. השנייה. השנייה. הראשון בספטמבר. כן, כן, השנייה. 30. היה 1 בספטמבר 1939, היום הראשון ללימודים שלנו. זה היה יום שישי, כן. זה היה, לא, זה היה, התחילו ללמוד ב-1 בספטמבר. כן. ואנחנו, זה היום התרגשות אדיר, כיתה א', זוכר שכתבתי על סיפור שלם. ספר. באנו בכיתה, זה החדר אוכל של הילדים, היה לכל ילד עיפרון, מוחק ומין מחברת, ומה זה הייתה התרגשות אדירה. והיינו בהייק הזה, חיי לימודים, אנחנו שיחקנו כל הזמן, ובערב באתי הביתה. באתי להורים ואני רואה את אמא בוכה. ילד בקיבוץ לא ראה את הוריו בוכים, אף פעם. פתאום אתה רואה בן אדם מבוגר בוכה. ‫אז אבא לקח אותי הצידה שם, ‫זה היה מין חדר כזה, לא, בתוך החדר. ‫אמר לי, תשמע, פרצה מלחמה, ‫והגרמנים הפציצו דבר שם. ‫ואימא מאוד מודאגת ‫מה קרה עם כל המשפחה שלה. ‫ואתי תנהג יפה היום, ‫אל תרגיז אותה, ו... ‫ואימא לא הפסיק איפה אותו ערב. ‫את הפעם ראשונה שהייתי מבוגר בוכה. ‫ואתה, זה נחרד בזיכרוני עד היום, כבר כמה חודשים, עוד פעם באתי הביתה, מצאת אימא בוכה נורא, ואז אבא סיפר לי עוד פעם. הרי כל החדר היה מיטה, ומישהו חל כזה קטן, וג'רה עם מים קרים בפינה. בציור של גוגן? מה? בציור של גוגן או של סזן או מה? אתה יודע מה, לא זוכר איזה ציורים היו שם. והוא לקח את הציד, אמרתי, שמע, אימא כבר לא קיבלה מכתבים 3 חודשים. ומההורים, מהמשפחה, כי בהתחלה, בהתחלת מלחמת העולם הזה היו מכתבים. זה לא נגמרו מיד. עוד היו מכתבים, עוד היו קשרים. ומורה מודאגת, ובאמת לא שמענו את זה כלום, לא שמע. עד אחרי המלחמה, שיום אחד הופיע פה איזו בחורונת, שהייתה איזשהו, היא בת של אחת האחיות של הסבתא. היא עכשיו בשער המקים נמצאת. הייתה פה ועברה לשער המקים. הדבר היחידי שנשאר מכל המשפחה הענקית הזאת. אבל לראות בשביל ילד, לראות אימא בוכה, זה היה עד היום. אני זוכר, היום הזה של 1 בספטמבר הוא חרוט בי לעבור מהשמחה וזה וזה, אלא הדבר הזה, זה היה יום מיוחד במינו. זהו, אז כיוון שאני כותב סיפורים, לא יכולתי להתאפק על פעם אחת גם לספר לילדים שלי מה היה באמת.
במשמר העמק עצמה, מה הזיכרון הראשון שלך שקשור עם, עם, עם הגנה, עם מלחמה? אני זוכר את המאורעות. אנחנו גרנו... אתה חלק היית בפולין. חלק הייתי פה. כן, אז מה אתה זוכר? אני זוכר, למשל... אנחנו מדברים על מאורעות 36-39. אני למשל זוכר, אנחנו גרנו פה בבית ילדים, איפה שהיום פה בית מוסדות, בקומה למעלה. ואני זוכר יריות. ככה, קודם כל מהבריכה הגולשת, שהיא לא השתנתה, היה מין פנס כזה, זרקור, שהסתובב כל הלילה, כל הלילה שישבו שם אנשים וזה. שם דרך אגב, חיבר חתולי ואימנואל את השיר מעל המגדל. כן, מעל המגדל סביב השיר. שאימנואל גמר את השמירה, חתולי החליף אותו, נתן לו את המילים. ככה זה היה ממש. אבל היה מסתובב זרקור. חתולי זה בנימין עומר, האבא של עין. של עין הלל, של אסף, של שלמה עומר. אני זוכר שהיו יריות, מיד הבית הילדים היה מתמלא באנשים מבוגרים, כי היינו על יסחד האוכל, והם משכיבים אותנו לרצפה, זה מה שאני זוכר במאורעות. אבל אני זוכר יריות ואני זוכר ששוכבים על הרצפה. עכשיו, אם תגיד לי זה מסיפורים, אני לא יכול לבקח איתך. נדמה לי שאת זה אני זוכר. היינו בית הזה עם בטון, בטון. לא... כמו שהיום שמים לבנים, זה הבטון יצור ככה, בטון מסוים, עבה. ואתה מפחד? מה? אתה מפחד? אתה זוכר רגשות? לא יודע. זה, אני חושב שהיה פה לא... שהיריות זה דבר די טבעי בימים ההם. ולשכב על הארץ ידענו כולנו. זה לא היה איזה משהו שיכול להיות לך מפחד או משהו. אני בכלל לא זוכר בילדות שלי פחדים. שום פחד משום דבר. לא מיפר. ולא מהפרה, ולא משום דבר. לא זוכר שפחדנו. והיה פעם שקיבלת מכה או פציעה? תשמע, אני שברתי את הרגל בגיל שש, שבאנו על... הייתה פה סוסה, שכל הילדים היו רוכבים עליה. כל שבת, בבוקר, הייתה ש... לאורך כל השדרה היו... ויום אחד היא נפלה, דווקא איתי. ושברתי את הרגל. זה מה שאני זוכר מהכאב היחידי שאני זוכר לך. מי לוקח אותך? לא זוכר כלום. כלום, לא זוכר. אני זוכר שהיה לי תקופה גבס על הרגל וזה. לא יכולתי לרוץ, זה נורא הפריע לי. ונתנו לך איזה יום, איזה לילה לישון בבית? מה פתאום? בחדר, כי זה לא בית. אף פעם, אני לא... אני בכלל לא אהבתי את זה גם. אני לא אהבתי לישון בחדר. וודאי שלא. אני זוכר שפעמיים הייתי בחדר, פעמיים בילדותי, שהייתה לי מחלה מאוד נדירה בעיניים. והייתי צריך בחדר חושך. ואז פעמיים, פעם אחת שלושה שבועות ואחרי זה עוד פעם, כבר שנה עוד פעם שלושה שבועות. הייתי בחדר של ההורים בחושך מוחלט כל היום, שלושה שבועות. אולי בגלל זה לא אהבתי להיות שם, לא יודע, אבל לישון שם. הלילה בבית הילדים. אף שלי זה התענוג, הכל לילה, אני... אתה יודע מה, כשמדברים על החינוך, הלינה משותפת, בשבילי זה עונג אחד גדול. עונג אחד גדול. אמרתי פעם, למה אתם מראיינים רק את זאת, את לבבי, ממרחביה ואת כל אלה? זאת אומרת, פעם תראיין אותי. אספר לכם איזה תענוג זה לישון קבוצת ילדים ביחד. איזה תענוג זה? שמע, זה היה... זה היה תמיד מתחלק לשניים. אתה מבין, עד שהמטפלת הולכת, ומי שהמטפלת הולכת. ומי שמטפל את הולכת, התחילו החיים. איזה סיפורים היינו מספרים אחד לשני. הייתה לנו אחת, היום באורים, שהיא הייתה, קראו לזה לסלסל, את השכבת עם הראש, מעניה אותו ככה, כל הילדים מתקבצים סביבה, ואתה מספרת שעות סיפורים, שהיא הייתה ממציאה. אחת מהקבוצה? כן. אהבנו להתגנב, לראות את הסרטים שנותנים לקיבוץ, תשמע, זה היה... היינו פתאום, בכלל גדלנו במין, בהשקפה שחברת הילדים היא אחראית לעצמה, לא המבוגרים אחראים. זה היה מוסווה כל כך טוב, שאנחנו כאילו לא אחראים על עצמנו. המצפון היה שלנו. התקופה יוצאת מהכלל. ואל תשכח שגם התנאים של ההורים היו מאוד קשים. אני לא זוכר. אתה לא זוכר, ואני זוכר עוד... לא, אני זוכר מצוין. אני זוכר איך ההורים שלי עברו מצריף לבית.
הייתי בן 6.5 או שכזה. הצריף הזה היה איזה מין, איזה ובל היה, איזה מין דבר. והבית זה חדר גם כן. בית, אני זוכר איך הם הראו לי את האוהל שלהם. הם הראו לי את האוהל, שהם עברו כבר לצריף. זה הייתה. התנאים שלהם היו נורא קשים. עכשיו, בלי שום קשר, אני אספר לך ש... גם כתבתי על הסיפור. אני הייתי מזכיר יחד עם יונה גולן. והיום חתנו פה ישיבה על איזה זוג שרצה לעזוב את הקיבוץ. ואז היו עושים מזכירות מורחבת, שם היו לוחצים עליהם, אל תעזבו וזה וזה. ומה שהצלחנו לעזוב, שאלים, יונה, שהייתה הכי חד משמעית בכלל באופי שלה, שאלינו אחרי זה למעלה, אחרי הישיבה, היא גרה לא רחוק ממני, היא אומרת, בוא אותה, בוא תיכנס לשתות כוס תה, אז לשתות כוס תה. ואמרה לי, תדע, אני לא בטוחה שנהגנו נכון, שלחצנו להם כל כך להישאר הקיבוץ. ואני סתם בתור שאלתי, תגיד, יונה, מה זה עוול בקיבוץ? היא אומרת, היא אמרה לי, אולי גרמנו להם עוול. אמרתי, יונה, מה זה עוול בקיבוץ? היא אמרה, אני אגיד לך משהו. העוול הכי גדול שהיה בקיבוץ זה הפרימוס. ונתנה לי תיאור איך זה היה להיות פרימוס בחדר. צודקת. ושמע, אני כתבתי את זה כי נורא זה ריגש אותי, לא אז כתבתי. כתבתי את זה כבר הרבה שנים, כשקיבלתי בספריית פועלים, כתבתי את הסיפור הזה, כי הדברים שלה, התיאור שלה, מצד אחד של בני הזוג, מצד שני של הפרימוס. זהו. אז אני זוכר שההורים גרו באוהל, זאת אומרת, אני יודע איפה היה האוהל, אחרי שאתה מצריף, אחרי שהם עברו לבית. והם אמרו לך שהיה אצלם פרימוס? לא, להם לא היה פרימוס. אבל אמא, ‫כשהיא באה לקיבוץ בלילה הראשון, ‫רגע, זה לא שייך אולי. ‫שייך. ‫אמא שהיא באה בלילה הראשון, ‫היא לא היה איפה לישון, ‫היא הכירה חברה אחת בלבד, ‫כי אבא היה עסוק בתנועה, ‫הוא לא קיבל אותה. ‫היא עלתה, הגיעה לחיפה לנמל, ‫עלתה לרכבת לאפולה, ‫באה לאפולה, אבא לא היה. ‫אבל היא באה אליו. ‫היא באה אליו, אבל הוא לא... ‫-הוא לא חיכה. ‫הוא היה עסוק בתנועה. ‫אז קיבלה אותה אחת, ‫אשתו של קובה דורון. היא היחידה שהכירה אותה מוורשה, כן. למרות זה קיבוץ ורשאי. והיא באה וסידרה לה לגור באוהל עם מיטה. מיטה זה שולמית בדור. שולמית בדור. הביאים הבעל שלום, בעשר בלילה, בא חזן ואמר לה, תשמעי, אני הגעתי רק עכשיו ואת צריכה ללכת למצוא לך מקום אחר לישון. היא לא שכחה את זה, אמא עד היום האחרון שלה. היא הלכה לסרה, באמצע הלילה. לסערה? איפה אני ישן? לאיזה שרה? את חזן היא... מה? לאיזה שרה? שרה זה אשתו של קובה. אה, כן. אז קראו לה שרה, הא! היא באה אליה, אמרה לה... אז היא סידרה לה איפה של לישון שם באיזה פינה. אמא הייתה בשוק. היא אומרת, באה חברה חדשה, מקבלים אותה באמת יפה, נותנים לה מיטה, וזה ב-10 בלילה. באה חזן, הוא עדיף עליי, וזה, מה? היא לא יודעת... תקשרי. את כל הרכילות התנועתית של אז. זהו, עכשיו איפה אנחנו? אנחנו גמרנו עם היום הראשון של הלימודים. של הלימודים, המלחמה. וכל התקופה של מלחמה, כל המשפחה של אבא הייתה פה בארץ. זאת אומרת, אני הכרתי את הסבים בתור ילד בן שנה וחצי, בן 3.5. את הסבים פה, סבא לא הכרתי, וסבתא וכל המשפחה, כל האחים היו פה. אח אחד התגייס לצבא הבריטי בתור רופא. אחרי זה עוד חי הרבה שנים באנגליה, עד שהוא עלה לארץ פעם נוספת. אבל כל הזמן זה ריחף אצלנו בבית. הם לא דיברו על כלום. אבל זה היה... זה היה ברקע. זה היה ברקע, ברקע היה זה, והיה, ביוק סבא גמר לפרש את התנך, והתפיסו אותו, והוציאו אותו, ואני זוכר אותו שהביאו לאבא את הסט הראשון, וזה לקח כמה שנים אחרי מותו, ואבא בכלל היה איש מאוד פתוח מבחינה זאת. אמא לפי דעתי הייתה חכמה אחרת, הייתה חכמה, הייתה אמא. ‫מחיבוקים, מכל דברים האלה, זה בכלל... ‫-היו חיבוקים? ‫-אימא. ‫היא בכלל לא התאימה ‫לאווירה של הפולנים פה מבחינה הזאת. ‫ואיך אתה קראת לה?
אנחנו, לילדים הרי קראו אז בקיבוץ שמות. עכשיו, אני קראתי להם, אבא אומר, זו הייתה המצאה שלי. בחוץ קראתי להם הלאה ובנמי, אבל בבית אבא ואמא. יפה. אז בבית התנהגת כמו בבית. מה? בבית כמו כן. בבית. בבית זה בית, בחוץ הלאה ובנמי. יפה. ו... זה מאוד יוצא דופן. זה מאוד כן, אבא אמר שאני מצאתי את זה לבד. הוא תמיד אומר לי, אני לא יכול לשכוח שאתה בבית קראת לי אבא, בחוץ בנמי. אז היית אינדיבידואליסט? מה? היית אינדיבידואליסט? בכלל לא, אף פעם. עד היום לא. אני בכלל לא... זהו, אז החיים שלנו נורא שלמים, למען האמת. באמת. גם אצלי, גם מהמשפחה. למרות שהייתי מעט מאוד במשפחה. בבתים של ההורים, מעט מאוד היינו. אבל גם בית הילדים, גם הקיבוץ, הכל ביחד היה איזה מין... אחדות גורמי החינוך. כן, אנחנו בדיוק ככה. ואני אגיד לך משהו, עכשיו פה עשו, מודי ברון עושה סדרה על 100 שנה לקיבוץ. כן, גם בעין השופט הוא היום. והם עשו על המוסד. והם באו וראינו כמה אנשים, גם אותי ביניהם, לראות את מי להזמין לצילומים. והיא שאלה אותי, מה היה תפקיד המוסד? איך החילמה, מה חינכו אתכם? אמרתי, תראו, החינוך שלנו היה הציונות. תגדיר רק, זה מוסד חינוכי של השומר הצעיר. כן, דבר אחד על המוסד, כשהוא יהיה מלחמה. כן, כן, ברור. אבל שם היה באמת הציונות, פלוס הסוציאליזם, פלוס אחוות עמים, כל זה שווה קיבוץ. זה מה שהיה. אותנו חינכו לקיבוץ. קודם כל. ובסוף, שהיא באה ואמרה לי שהם לא יראיינו אותי, אז היא אומרת לי, החלטנו לראיין את אביעזר יערי, את יהודית, אחמוד יהודית חזן, ועוד אחת. אמרתי, תשמעי, אני סיפרתי לך שהחינוך העיקרי על הקיבוץ, ולקחת 3 אנשים שעזבו את הקיבוץ 40 שנה או 50 שנה. הם המאפיינים של החינוך במוסד? אתם הלכתם לפי השמות המפורסמים. באמת, הבת של חזן והבן של יערי זה מאוד יפה. אבל מה להם ולחינוך הזה? הם מזמן הלכו. טוב, לא חשוב, סתם סיפר כפה. כי זה לא, כי זה לא, זה לא פיקנטי, מה... כן, אבל החיים שלנו נורא שלמים, באמת. כל חברת הילדים, עם משק החיים. תראה, אנחנו למדנו לעבוד, בכיתה ג' התחלנו לעבוד. התחלה במשק הזה, בכיתה ד', כבר שלחו אותנו בקיץ לבציר, לשעה בציר. ובכיתה ה' כבר לשעתיים, זה עינויים נוראים. לקחת ילדים כאלה קטנים, הוותיקים היו נורא קשים בעבודה. והם היו, אנחנו, שהם אמרו לנו, סילחו אותנו הביתה מעבודה כי לא עבדנו כמו שהם רוצים, זה היה בשבילנו העלבון הכי גדול בחיים בכלל. אבל מגיל נורא צעיר התחלנו לעבוד. תאר כמה מהדמויות האלה של המורים. תשמע, היה שייק, שאלו את מה מכיר אותם. כשאתה אומר שייק, תגיד ישעיהו בארי. אתה צריך להגיד את השמות, בסדר? ישעיהו בארי. אתה יכול לתת את הכינוי גם. אנחנו, כשהיינו עובדים בגן ירק, צריכים להסב את העגבניות, או להסב את הגזר. הוא לא נתן לנו להרים את הראש מהאדמה. מי שאמרים את הראש, הוא היה חוטף ממנו, פחד ממנו פחד מוות. במטעים, היו כמה ותיקים, היה הניק, הניק, שמו הניק, אבל בשמואל מלך חיים יבין, אפילו לא עושה שמות. היה כל מיני כאלה שמות של ותיקים, שברגע שהיינו זזים מהבציר, מהשקול, כבר, לא בזה חינכנו אתכם. היו באמת, לא נתנו לנו לזוז. ושיא העלבון היה, שכבר שעה שולחים אותנו הביתה, כי אתם לא עובדים כמו שצריך. ילדים קטנטנים. היום אני רואה, יש לי נכדה בת 3 נכדות, בין היתר, בנות 3 עובדות יום בשבוע, בבית ילדים או איפשהו, לא חשוב. אנחנו עובדנו כל יום, יצאנו לבציר מכיתה ד' בקיץ, בחופש. והיום במשך השנה עבדנו גם בניקיון הבית, גם אתה מכיר את זה, גם בניקיון הבית, גם בפינת החי, לצאת אוכל, גם להביא את האוכל מחדר אוכל, שזה היה לא סיפור קל. אז לא היה מישהו שמחלק את האוכל. הילדים היורדים הם מביאים. לחולים? מה? לא, לא, לכל הכיתה. הרי לא אכלנו מחדר אוכל, אכלנו בית ילדים. מחדר אוכל לא אוכלים בכלל לילדים. אתה צריך לבוא לסחוב את הכלים הכבדים. עבדנו קשה מאוד בתור ילדים. ואני חושב שהדבר שהכי למדנו זה לעבוד. אני אומר לך, אני לא מכיר אף בטלן בדור שלנו. לא מכיר.
ומי המורים הטובים? המורים? לא, לי מורים נהדרים. מי זה? בשש שנים ראשונות. לא, בכיתה א' לימדה אותי, זאת שלימים הייתה החותנת שלי. מי זאת? דשה. שם. דשה זה הדסה בעברית, אבל שוהם. היא הייתה מורה המון שנים, הכלילך פה הסדרות. אתה במבט הבכורה שלה, ראיה, אני התחתנתי. יפה. באמת, אני הייתי מדריך שלה, ואחרי התחלנו להיות חברים. אני הייתי בן 17, והייתה בת 13, ועד היום אנחנו ביחד. זהו. ואחרי זה הייתה רחל מנור, 5 שנים. יפה. אז קראו לה רחל קאסלשטיין, אבל הייתה רחל מנור. שבאנו למוסד. קיבלנו את קוסטה. קוסטה זה פרופסור... אחרי זה הפרופסור באוניברסיטאות, הוא היה מורה מחנך שלנו. פרופסור מיכאל, איך קורא לו? מיכאל קוסטה. מיכאל קוסטה. הוא היה ראש החוג לביולוגיה באוניברסיטת חיפה, אני מבין. כן, כן, משהו. אוזיאולוגיה. אורנים, הוא היה בסמינר קיבוצים. אחרי זה היה פולי. יעקב פוליסוק, הוא היה בכלל... הוא היה ממציא המוסד. זה יעקב פדן. יעקב פדן. אחרי זה היה לנו רובן שפירא, לנו רק כאלה. אחרי זה היה לנו... זהו. אז היינו מחזיקים הרבה זמן. אבל המוסד לא ניגענו. לא, לא, אנחנו עוד בחברת הילדים. זהו. מה הייחוד של הקבוצה? אנחנו עם 12 ילדים. אז גם העניין של הקבוצה, של הכיתה, הוא היה מסגרת חברת ילדים. גם לחברה הזאת, הכיתה שהייתה מעלינו, מעלינו הייתה הכיתה הראשונה הגדולה. עד אז היו בודדים. בשביל שתדע רק, אני הילד ה-38 של משמר העמק. זה כבוד גדול. ה-38. לא, 38 מעליי, 37 מעליי. אבל מעשה רק אדם גורן, הקבוצה הזאת, כפירים הם נקראו, הם היו קבוצה ראשונה גדולה. ואנחנו היינו קבוצה שנייה גדולה. שבאנו... זה מעל 10 אחרים. כן, זה מעל 10 ילדים. והיינו חיי חברה עם ועדות, עם תפקידים, פלמדו אותה, עשינו קיבוץ וזר על פין. ואחרי זה בחברה, ועדת חברה, ועדת שיחה, והיינו... הייתה פעילות חברתית כל כך גדולה. והכל נעשה בחברותה כזה, אתה יודע, מהתספורת. בשבת בבוקר הבא איזה חבר קיבוץ כזה או אחר לספר אותנו פעם בחודש ויעבור לנושא של ההשכבות בלילה עם המוזיקה הקלאסית שלמדנו. ושם היינו שומעים את המוזיקה עד שעובדת, המטפלת הולכת, אנחנו רק שומעים מוזיקה. אני, את יודע מה, מעניין, עכשיו נזכרת לי. אצלנו בבית, גם אצלי וגם אצל אחי, שעבור 10 שנים, הסיפורים היחידים ששמענו זה סיפורי התורה, מ5 חומשי תורה. אני את סינדרלה ואת פינוקיו, כל המסעד שמעתי בבית ילדים. בהשכבות? בבית ילדים, מהילדים. מהילדים? מהילדים, בבית ילדים. בבית אצלנו רק סיפורי המקרא. עד היום, אני את סיפורי המקרא מכיר, רק, אני חושב, רק מהגיל הזה. אבא לא סיפר שום סיפור אחר. בעל פה הוא היה מספר? בוודאי. אבל הוא לימד אותנו איפה התנ"ך מונח, איזה מה שייך למה, תוציא את הזה. מאוחר יותר, אני שם קופץ, יום אחד, במשמרים קרה סיפור שלם עם אורי צבי גרינברג. כן. הוא הרי פעמה על טל ועל טף, משמרים ועל טף. עם השיר ה-36 שהוא כתב. כשהגעתי בגיל 16 בערך, יום אחד הוא הביא לי ספר של אורי צבי גרינברג. ואמר, תקרא, בבית ספר לא תלמד, אבל הוא היה משורר אדיר. בחובות הנער? לא. אני זוכר לך. ולא, משהו עם שם שלא הבנתי, זה השם בכלל. מה זה היה? הוא הרי התחיל עד 1923-5, הוא היה איש תנועת העבודה. כן. אבל כל הסיפור פה משמר העמק, שנים גדלנו על טל ועל טף, איתו דבר שלילי והכל, ופתאום אבא מביא לי את הספר הזה. וקראתי, ואני זוכר ששבועות השירים שלו תופפו לי בראש.
אבל לא העזת להגיד שאתה קראת איזה פעם. מה? לא דיברת על זה בכלל. חס וחלילה. לא, לא דיברת על אף אחד. אני חושב שדיברת על זה מנחם. מנחם שלח? שהוא היה אצלנו בבית. כשמנחם בא לקיבוץ, בתור ילד חוץ, הוא בא אלינו לקיבוץ. אלינו הביתה. עד שאמא עברה את הניתוח. מנחם קליין? לא, שלח. השפיצר. שפיצר, כן. ויום אחד הביא את הקוראן. הוא הביא את הקוראן לאיזה תרגום ישן, אי אפשר להבין את התרגום. אמר לי, תקרא את זה. עכשיו, אותו דבר היה עם הברית החדשה. אני חושב שאני היחידי עד היום שגמר את המוסד שקרא את הברית החדשה. כי אבא אמר, תקרא, ישבתי וקראתי שעות. ויאללה, בקטע הזה הייתה לו השפעה, זה קשה להאמין. אני חושב, אני אמרתי לילדים שלי, תקראו, מה תקראו? יש טלוויזיה, יש כדורגל, איזה, מה? אצלו, הוא היה באמת, מבחינה הזאת, הוא היה סמכות, לא רק לי זה מובן, הוא היה סמכות רוחני בקיבוץ, משמר עמד. כן. הוא היה בנושא תרבות והשכלה, הוא היה פוסק והבורר והכל. גם בשומר הצעיר. גם בתנועה. זהו, אז איך אני קפץ עם נושא לנושא. בקיצור, שאלת אותי איך היה הווי בבתי ילדים והכל. זה היה משהו קסום. אני חושב, ואני עוד לא שמעתי מאף בן כיתה שלי, מאף אחד, שיגיד שהלינה משותפת או זה היה לא טוב. אף אחד, ודיברנו על זה 100 פעמים, כי אנחנו נפגשים כל שנה. כל שנה אנחנו נפגשים בסוכות. שבוע אחרי סוכות, כל הקבוצה. מוסרים דיווח, מה קורה, מה נשמע? לא, נפגשים כל פעם, תמיד יש איזה מרצה אחד. זה תמיד בכוכב יאיר. מי ישנו בכוכב יאיר? ישנו אחד מהכיתה, דיזי אחד, כן. שנה אחת הוא הביא לנו שאול מופע, שנה אחת, הוא היה מסיירת מזכ"ל. כל הכוכבים האלה של היום כבר היו, הרצו לנו, שנה יוצא לנו בוגי. כן. זה היה תוכנית השלום שלו, לא חשוב. מאור גדול. כן. לא נתעסק איתה. אבל לא, אז הקבוצה שלנו מבחינה הזאת, אני אגיד לך משהו, אני בכלל לא זוכר בתקופה היא שמישהו בכלל זה הפריע לו או משהו. אולי הוא, אני לא יודע. במשמר העמק הם לא סרצו. מקלחת משותפת הייתה? לא הייתה שום בעיה, בטח. אנחנו התקלחנו עד סוף המוסד. כן? כן. וואו. ולא ראינו בזה שום בעיה, הלך להתקלח, תשמע. הבן אדם מתרגל למה שהוא רואה. אבל לא הייתה שום בעיה. באנו, התקלחנו והלכנו. גם חנכים לא אמרו שום דבר. שמע, הם היו גם כן. שמע, אני אגיד לך משהו, שאנחנו עולים למוסד, אנחנו כבר קפצנו רגע. נחזור. עולים למוסד בשנה הראשונה, אז היינו אוספים במשך השבוע עצים, היינו מצליחים מים קרים, אבל היינו הולכים אוספים עצים בקיבוץ, בכל מיני פינות, מביאים את זה ביום שישי עם מקלחות חמות. ובשנה הראשונה אנחנו התקלחנו עם חבר העובדים. זה המקלחת היחידה. אז הכיתה, השיטות הצעירות, התקלחו עם המורות, עם המורות, מטפלות, זה היה תנועתי, אז זה לא יש בשמר האמת. כן, כל קיבוץ היה שולח. והיותר מבוגרות עם המורים. מה, זה היה, אחרי דברים, זה לא יצא לי שום חוויה טראומטית, אבל כן, זהו. הערבים מסביב, היישובים הערבים. שמע, אותנו חינכו לאחוות עמים, כבר אמרתי קודם. אנחנו היה גם תציין, פעמיים. היה שלב ששנה בי חשב, היה חזון להקים גם מוסד חינוכי משותף. אני לא יודע מישהו יתכן לזה ברצינות. אבל אני כן יודע שאנחנו פעמיים בשבוע, לפחות, או פעם אחת, היינו על מגרש הספורט משחקים עם הילדים הערבים, מאבו שושה, מרובי התחתה, הם היו באים אלינו משחקים איתנו. אני אפילו זוכר שפעם אחת חטפתי מכות רצח מאיזה ערבי. מאיזה ילד ערבי, ואני מניח שאני הייתי אשם. כי אני לא הייתי דרך כלל בכלל משתתף במכות, שום דבר. הייתי מן ילד, טוב, לא היה סיבה להרביץ לי. אז גם לא הרבצתי. וחטפתי מכות, והלכתי לחדר של ההורים, לא לבית ילדים. הלכתי לחדר של ההורים ואף אחד לא היה. ובאתי לבית ילדים, הוא ממש הייתי עם פצעים כאלה, ממש, עם
פתחה שהוא קצת נוזל דם, אז עוד יותר נבהל. הייתי ילד בן 7, 8, 9. אני זוכר שבסוף מצאתי את אימא אצל הפלמח שם, בזה, והיא נבהלה יותר ממני. היא אומרת לי, מי הרביץ לך? אמרתי, מה מרביץ? תעשי לו משהו. אתה לא יכול לעשות לו כלום. אבל דרך כלל המשחקים היו מאוד יפים ביחד. תשמע, אנחנו ידענו ערבית. ידעתם ערבית? ידענו לקשקש איתם ערבית. למדתם ערבית? לא, למדנו בעת במוסד. עד מלחמת השחרור למדנו ערבית. ממלחמת השחרור זה נפסק. ומעניין שכבר איזה 30 שנה משהו, לקחתי במועצה האזורית, בלימודים האלה, לקחתי שיעור ערבית, ומי מלא איתנו? אותו מורה, כשאימד איתנו פה במוסד, כן? אהרון מורה שמו היה. כן. מורה יהודי או מורה? יהודי. כן? כן. הייתה פגישה מעניינת. זה ממש מעניין. כן. אז אתה אומר, אתם נפגשים עם ילדים ערביים פעמיים בשבוע? פעם בשבוע, היינו הולכים לחתונות בכפרים ערביים. נורא אהבנו להביט על הלוויות שלהם מהמוסד. אתה יושב ככה בדיוק מעל הבית קברות. נורא אהבנו להביט ככה, לראות איך הם קוברים את ה... את מיתיהם. כשאתה מזכיר, הזכרת קודם את אורי צבי גרינברג, השיר עלתה ועל מטר עליכם, ובעצם הכללה על משמר העמק, היא נכתבת במוראות 36-36. אתה יודע על איזה אירוע זה היה? בוודאי. ספר. הסיפור היה מאוד פשוט. הוא היה עיתונאי בארץ, של הארץ. והוא בא למשמר העמק, ובדיוק באותו הוא בא אחרי הצהריים משמר העמק, היה יום חם נורא. ובדיוק הערבים הציתו את היער. וכל הקיבוץ עלה לכבות השריפה. נשאר רק יהודי אחד. שכן זה נספר לך עליו גם בקשר ומחלת השחרור. והיהודי הזה ששמו היה תחקי מוני, וקראו לו תחקי. תחקי. הוא היה פאניקר והכל. והוא בא ושאל אותו, איפה החברים? אז הוא אמר, אני לא יודע. לא היה אף חבר בקיבוץ, כולם מבעיה. לא יודע. אז הוא שאל אותו, מה? הוא אמר, אני לא יודע איפה כולם פעולים, וכולם נלמו לי. וסביב זה הוא כתב את מה שהוא כתב. באתי, ראיתי, הם בכלל נטשו את המקום. הוא אפילו לא חיכה לשמוע, מה היא מהשריפה, לא שריפה, כלום. זהו. זה האירוע בדיוק מה שהיה. זה ב-36. 36. אחר כך אתה זוכר, יודע, שאברהם גולדשלגר, שהיה המדריך של קיבוץ עין השופט, בדרך, במרץ 38, הוא חוזר מג'וארה למשמר העמק, ובדרך הוא מלווה על ידי יוסף אייזנברג איתן, לימים היה אלוף פיקוד מרכז, וחברתו אז שרה קאן של ימים אבידן, אשתו של שמעון, והוא נרצח בדרך. אתה זוכר, תספר עליו. אתה זוכר את ההלוויה? אני הייתי ילד בן 5, וכל מה שאני זוכר, כל מה שאני זוכר מהלוויה הזאת, זה מצד אחד שהיה הקיבוץ המדוכא, העצב נורא, אבל אני זוכר בלוויה שעומדת האימא עם שני ילדים. התמונה הזאת של האימא עם שני ילדים, אני זוכר אותה עד היום. לפני שיצאו ללוויה. אנחנו לא, למרות שאותנו כילדים שיתפו בלוויות, לא היינו בלוויה הזאת. אבל כי אני ילדים לחמש סך הכל, אבל אני זוכר את התמונה, את האימא, בן הבכור היה מבוגר ממני בשנה, והבן השני היה צעיר ממני בשנה. זה היה הלך לחדר אוכל? מה? מאיפה יוצא את ה... מאיפה שהיום המזכירות. ואתה כילד, אתה זוכר ש... זוכר, כמו ששיתפו אותנו בזה, ובאנו על הדשא שם. מה סיפרו לכם, אתה זוכר? מה, שרצחו אותו בדרך מעין השופט, ערבים רעים, רעים. רצחו את גולדשלגר. זהו. דברים אחרים שהיו מדברים על ערבים? תשמע, הם ניסו לחנך אותנו לחיים משותפים איתם. לא במקום, אבל במדינה, בארץ, והכל. אנחנו לא שמענו דברים רעים על ערבים, אף פעם. שמע, הייתה פה תחנת קמח. זה המקום בילוי שלנו.
היינו הולכים לראות איך הרבי הזה, אבדאללה, עושה את ה... קמח, היה לנו פה אחד שהיה מנפה את, ה... את התבואה. כן. היינו שעות יושבים על ידו. מביטים מה הם עושים. הם נורא טיפחו, הם באמת נורא רצו, הוותיקים. הם נורא רצו להקים פה חברה אחרת, הכל אחר. אבל זה לא הצליח. הקטע עם הערבים לא הצליח. כן. ואנחנו לא גירשנו את הערבים פה. הם ברחו לבד. הפלמח התחילו לגרש מסע רק מהכפרים שמזרח על משמר העמק. אבל אבו שושה פה, אף אחד לא גירש אותם. נגיע לאבו שושה יותר מאוחר במלחמת השחרור. הבריטים, איך אתה זוכר אותם? הרבה. היה פה אחד אריה דיאמנט. שהוא היה, היום קוראים לזה רבש. המוכתר, רואה. אבל אז קראו לזה מוכתר. ובאמת, היו באים לבקר אותו. אני זוכר את ה... היה פה גנרל חדף. היה ממש בן בית במשמר העמק. ממש בן בית. אני זוכר את האנגלית, הבריטים מסתובבים פה בחצר הרבה. הסופר הבריטים היה שהם פינו אותנו מפה בקרבות. בקרבות משמר העמק, אנחנו פונינו מפה. הילדים במשוריינים בריטים. אני זוכר את השיירה הזאת נפלאה, אבל נגיע לזה, אז אני אספר לך. כן. אבל בילדות אתה זוכר אותם כ... לטובה? לא שנאנו אותם שום דבר. עד למעשה שהתחילו... אני חושב שעד ההחלטה באום על הקמת מדינת ישראל, על החלוקה, היו יחסים סבירים איתם. הם היו באים אליו באמת הרבה. לא מעט נקרא את זה ככה. הפלמ"ח, איך זכור לך? הפלמ"ח זכור לנו כ... היום הייתי מגדיר את זה כמקור האלוהות, או האלילות, האלילות, כי הם היו אלילים באמת. רגע, מה? כן. אנחנו הילדים לשמונה שעה פה פלמ"ח. התפקוד שלנו היה, התפקידים שלנו היו, לרוץ, הם הביאו מים, הם הביאו מים עם פחים, עם חמורים. זה היה בית ספר שלנו לרכיבה על חמורים. אנחנו נצמדים אליהם כל יום, מסוף הלימודים עד הלילה, ללכת עם החמורים ולהביא מים. ולרכב על החמורים. היו חמורים גדולים, לבנים, היו חמורים קטנים. זה מאחד, דבר שני, נורא אהבנו להתגנב אליהם שם למערה. למערה, או מחוץ למערה, לשמוע אותם שרים וזה. והדבר שהכי אהבנו, זה לבוא ולשבת בשדרה, לאורך השדרה, ולראות אתם עושים את האימוני קפאפ, ואימוני, איך קראו לזה, מגע גופני, כושר, לא יודע איך קוראים לזה כבר, יש איזה שם. הפלמ"ח שלנו היה, זה לא היה אלילים. אנחנו הכרנו אותם בשמות, את כולם. כל אלה שהיו אחרי זה גנרלים גדולים, הכרנו אותם בתור פרחחים פה. כן. הם היו באמת, באמת הם היו נושאי הערצה. אתה זוכר דמויות ממש? אני זוכר הרבה דמויות. אני זוכר הרבה דמויות, אני לא סומך להגיד לך איך הם נקראו, כי אני לא זוכר כבר. אבל אני, אלה מפגש כפול איתם. כי א', נפגשתי איתם עם כל הקבוצה וזה, ב', נפגשתי איתם עם אימא, כשהייתי בא לאימא בערב. היא הייתה המחסנאית. היא הייתה המחסנאית שלהם. אז שם היו מספרים לה את כל הסיפורים, את כל האהבות שלהם, את כל מה שלא מסתדר להם והכל. היא הייתה הכותל שלהם. ואני הייתי ילד, הם לא התייחסו אליי. יושב ושומע. אתה זוכר איזה סיפור? אני לא זוכר, אני צריך מאוד להיזכר, אפילו לשחזר לעצמי סיפורים. אבל אני זוכר את הסיטואציה. ‫זה צריף כזה ארוך, יושבים שם. ‫מה התפקיד של מחסנאית? ‫היא טיפלה בבגדים שלה. ‫הם לכאורה עבדו חצי מהזמן ‫והתאמנו חצי מהזמן. ‫אבל שכל השירותים של הביגוד, ‫של הביגוד והצרכים הנוספים, ‫סכני גילוח, מפרשות שיניים, ‫דברים כאלה, זה היה אצלה. ‫מה הם מחפשים פה? ‫מביאים זו את החבילות, ‫מביאים לקומונה, ‫והיא הייתה מגייצת, מקפלת להם, ‫זו את הדברים טובה, את הבגדים.
זה היה מטעם הקיבוץ או ודאי, מטעם הקיבוץ? כהתגייסות ל... לא, מה פתאום, מטעם הקיבוץ. הקיבוץ, לא. הקיבוץ נותן שירותים לפנים. אז זה לא היה... על כל דבר עמדו עם התנועה משלמת או לא משלמת, עם המועצה כן תשלם או לא, זה... זה בשירות, אני מובן מאלה. בשירות פה, המדינה. הקיבוץ נותן, נותן. שמע, אני זוכר אותם, את הסיפורים, שהיינו שהולכים לשמוע אותם ככה בשקט, איך הם גנבו תרנגולות, כל זאת אני זוכר את הסיפורים האלה, זה לא הייתה המצאה. אבל מה בשבילנו? אתה יודע מה, הסתרקנו כמוהם, עם הבלורית, שהיום אין כבר, עם הבלוריות למעלה, ראינו את כל ההופעה שלהם. שרתם כמוהם, רקדתם כמוהם. שרדיי, כל השירים, את כל זה, זה... נלך טיפה יותר מאוחר ואחר כך נחזור. הוא הלך בשדות של משה שמיר. ספר על משה שמיר ו... ועל הסיפור פה. עם משה שמיר היו לי, הייתה לי מערכת יחסים מאוד, מאוד מיוחדת. למה? כשהיינו בכיתה וו, אז למדנו אנגלית. והחליטו שמצמידים כל ילד לאיזה מישהו שיודע אנגלית, ושידבר איתו אנגלית, ילמד איתו אנגלית והכל. ולי נתנו את משה שמיר. והוא אף פעם לא היה. כשהייתי בא אליו, הוא היה מדבר איתו דברים אחרים לגמרי. אחרי זה, בזה זה התחיל. אחרי כן, שאנחנו, כשאתה מסיים את הלימודים, אז היו עושים מצגות. ואז היו עושים מצגות גדולות. ואנחנו עשינו, בין היתר, ניגענו את סימפונית הצעצועים של היידן. ומשה שמיר היה כנר. אז הוא ניגן. ואני בחלילית הייתי יחד איתו באותו כינור שתיים, אני יודע מה ש... הוא היה גומר והולך. הוא לא חיכה שהיצירה הזה. אחרי זה... רגע, זה מדבר על כיתה ו'. זה בכיתה ו', שני ילדים. כן. שהייתי בספריית פועלים. לא, משה שמיר הבא למשמר המקרבי. ותמיד שלום שלום. לילה, בחוד די הוא אל אבא, והוא מאוד העריך את אבא. הוא תמיד אמר לי שהוא אחר מכל הפולנים, הוא אומר. הוא איש רוח אמיתי, ככה הוא אומר לי. ורצה הגורל שבמוסקבה, באחד המשלחות לשבוע הספר, ליריד הספר, משה היה גם. שם דיברנו שלושה שבועות, היינו ממש אלה זיכרונות, דיברנו הכל. ודיברנו על הולך בשדות. ודיברנו כל, הרי היה שם סיפור. שמשה שמיר, הוא כתב את זה פה. והוא עזב את הקיבוץ. הוא הודיע למאיר יערי שזה... והוא רצה להוציא ספריית פועלים, ומאיר יערי אמר, גופתי זה לא יצא. ובסוף שאימו על מאיר יערי, אם לא, אז נוציא את זה בעם עובד. או משהו כזה, אז מה בסדר? מה שהם סיפרו עכשיו ב... נו. עכשיו שיצא הספר על מאיר יערי, נו. אז הם סיפרו ש... הודיעו לו שהוא... שהוא לא יכול, והוא בעצמו אמר, הוא הצדיק את זה, הוא אמר, אם אני עוזב, אני לא יכול, אבל אני מבקש שתשמרו 10 טפסים לפחות. זה מה ש... תכף אתה תיתן את זה. תגיב על זה באמת. ואז הוא הלך ויוסף מילו, וקאמרי, לקח את הספר, הפך אותו להצגה, ואחרי ההצגה הוציאו את זה... לא, מה ש... וגם עשו תיקונים. מה שנכון, שאני שמעתי עם משה. מאיר יערי לא רוצה שיוציאו את הספר הזה, והוא היה מוכן לעשות שינויים, הוא עשה כל מיני שינויים בספר, בשביל שכן יוציאו את הספר הזה. ופפו באמת הוציא את הכתב, עשה את המחזה. פפו זה יוסף מילה. עשה את המחזה. והספר יצא. אבל הוא יצא, כי היה איום מפורש של משה, שזה, מה שאני זוכר ממנו, שהוא אמר לי, היה איום שאני יוציא את זה במקום אחר. והם לא רצו להשמיץ את זה, בכל זאת. וחזן קצת התערב, למרות שחזן פה לא היה כל כך טוב איתו. אבל חזן דווקא בעניין הזה היה קצת נטע, כן לאפשר את הספר הזה וכולי. וכל מה שמתואר שם, זה משמר העמק. אין... שלפני חודשיים היה בדף לחבר, במסלול,
הייתה כתבה שמשה שמיר המציא את המקום ששמו גת העמקים. המציא את המקום, כי מהמקום הזה אי אפשר לראות את המוחקה. למקום הזה אין שדות, למקום הזה אין זה וזה, ומנה מה אין, אין שם קרמים, אין שם זה. אז אני כתבתי במקרה העורך שמה, אמרתי תשמעי, גת העמקים זה בדיוק בשמר העמק, אני מזמין אותך היום לבוא, אני אראה לך את המוחקה, אני אראה לך איפה היו הקרמים, מה שאת רוצה. כן. זהו, רק שתדעי. מי זה וילי? מה? מי זה וילי? לא, אז זה רגע, זה הדמויות. זה הדמויות הם באמת, הוא עם משה החכם. זה לא הייתה דמות מסוימת, זה צירוף של כמה דמויות, וכל אחת מהם זה הצירוף של כמה דמויות. גם אורי, שכולם חשבו זה מיכלית, זה גם היה צירוף של כמה דמויות. למרות שאני חושב שמיכל די אוהב להיות אורי. אבל זה לא הוא, זה לא הוא. זה ייחוד, הוא אמר לי משה, זה, יחדתי כמה טיפוסים, בניתי, הרכבתי טיפוסים. עכשיו, טיפוס של וילי היה בכל קיבוץ. טיפוס של אורי היה בכל קיבוץ. עכשיו, ומיקה? אותו דבר. העלייה הזאת שבאה מטהרן, שהיא הייתה בכל הקיבוצים, כל קיבוץ קיבל שתי חתיכות כאלה מטהרן. ו... עכשיו, משה סיפר, אז ידע במוסווה, שבאים לו כמה חוויות משותפות מדהימות. אבל כשאני לא מדבר על משה שמיר, זה מדבר, אני מדבר עליי. לא, זה מעניין, כי משה שמיר שייך בהחלט, נאמר, אם לוקחים מי זה דור הפלמ"ח בספרות, אז משה עדיין. שמיר יהיה בכל חמישה ש... ש... אז משה שמיר, כשבאנו למוספה, הוא קנה בווינה, אז נעשה דרך וינה, לא נעשה ישר. דרך וינה נסענו, הוא קנה שני בקבוקי... לא וודקה, אלא ויסקי, משהו, ויסקי, כן. הוא קנה להביא שם על איזה קרוב שלו שצריך להגיע. יש לו קרוב אחד במוסקבה, הם כבר הודיעו לו באיזה מלון אנחנו נהיה ושהוא יבוא וזה. וכמו שבאנו לשם, הגענו על יד המלון, והקרוב שלו חיכה לו, הוא עזב את שני הבקבוקים, רץ, חיבק אותו, וכל הרכוש, כשאתה הסריח מפני, אומר לי בסוף, תשמע, הבאתי לו את שני הבקבוקים האלה. אמרתי לו, שכחת כבר זה בשבילו. שם היינו הרבה שיחות. למשל, שם הוא אמר לי, פעם הראשונה, השגיאה הכי גדולה שעשיתי בחיי, שעזבתי את הקיבוץ. אבל שם שאלתי אותו למה. אז אמרתי, שמע, בגיל צעיר אתה לא מרגיש את זה, אבל כשאתה מגיע לגיל מבוגר ואתה תגיע, תראה כמה חשוב שיש לך חברים. פעם השנייה שהוא אמר לי את זה, אחרי זה הוא בא לספרת פועלים, ואני הוצאתי לו ספר שירים שהוא כתב. ספר שירים, ושם, אגב, היה בטקס חנוכת הספר, היה שם קטע נורא מרגש בינו עם נתן שחם, עם נתן יונתן, נורא מרגש. איך הם דיברו, פתאום נפתחו ככה, דיברו על התקופה, על זה. אבל, יש לי אותה ספר, אמר לי, אתה זוכר, אמרתי לך פעם שהשגיאה הכי גדולה עשיתי בחיי שעזבתי את הקיבוץ, עכשיו אני רוצה להסביר לך יותר. תראה, אני בא למשמר העמק, ואני רואה שחנה הולכת ליוסקה, שהולך ליופ, שהולך לזה, שהולך לזה. אני גר בבית, הבנות שלי כבר לא איתי. כל הבית אנשים צעירים, אף אחד לא מביט עליי, אף אחד לא, שום דבר. אני חי לבדי, לבדי לגמרי. אומר, אתה יודע מה זה בדידות? הוא אומר, תבוא אליי הביתה, תראה. אומר, אז אני רואה משווה, אנחנו בני 80, הוא אומר. או קרובים ל-80, תראה איזה חיים יש לכם בקיבוץ. ואני את זה ציטטתי כל הזדמנות, אמרתי, אתם רואים? אפילו שמישהו אמר, אמרתי, משה שמיר אמר לי את זה, לי בפנים, פעמיים הוא חזר על זה. פעם אחת במוסיו, פעם אחת פה. זהו. עכשיו, ולא ספק, משמר העמק הייתה גאווה גדולה מי הולך בשדות. מי שמספר שלא, אז הוא טועה. פה הייתה גאווה גדולה מהספר הזה, שנכתב עלינו, על המקום שלנו. והוא, אחרי מלחמת השחרור, הוא כתב משהו כל כך יפה, בזמן מלחמת השחרור, הוא כתב משהו כל כך יפה, משמר העמק כבר מתל אביב. כל כך יפה, אתה לא מתאר לך. עד היום, אצלנו כל פעם מקשרים את זה. זהו, זה לסיפור משה שמיר. אתה זוכר את השיחת קיבוץ שהוא עוזב? לא, אני הייתי אז ילד עוד, או שהייתי בצבא, אני כבר לא זוכר, לא הייתי. השיחה הראשונה שאני זוכר זה שאין לי עזב. זה הייתה שיחה נורא. השיחה שהיינו בי"א, כיתה י"א, ואז השתתפנו בשיחות קיבוץ. זה היה משהו שאני...
בזמן השיחה, לא כך... אחרי השיחה התחלנו להקל מה ששמענו שם, את השיחה הראשונה. למשל, לא יכול לשכוח שבאמצע השיחה, פתאום, אפרים ריינר הזה המדריך שלנו, פתאום נשמעו דפיקות כאלה, אחד, שתיים, שלוש. ושאלנו את אפרים, מה זה? אז אמר, אלישע מנקה את הפייפ שלו. אני זוכר פרטים של השיחה הזאת. איך אבא שלו דיבר אליו? איך חזן דיבר? איך הם דיברו? נורא. אבא שלו אמר לו, שמע, אם אתה עוזב את הקיבוץ, אתה לא תהיה הבן שלי. זה מילים מאוד קשות. וזה אחרי שהסף כבר נפל. זה, כן, לא שני, אבל לא אמרתי. וזה היה אחרי שהוא חזר מצרפת, מלימודי אדריכלות גנים. אדריכלות גנים. נגיד לצופים שעין הלל זה הלל עומר, עין הלל המשורר הידוע, הוא בן משמר העמק, אחיו אסף נפל במלחמת השחרור? לא, אסף נהרג באימונים בצרפת. נהרג באימונים. באומגה, נקרא הכבל. כן. הוא נהרג. ויצא אחרי מותו ספר ש... כן. בזמנו היה התנ"ך שלנו, מכתבים ש... יומנו של אסף. ועין הלל, כל אחד ידוע, גם השירי הילדים. שורר מדהים הוא היה. שורר מדהים, אבל גם היה משורר מדור הפלמ"ח, והספרים שלו, הקימה שלו על האח. ארץ הצהריים זה בכלל ספר קלאסה. לא נופל מחיים גורי. וחזן קם ואמר, לא עוזבים בשביל אישה. הרי הלל, הוא רצה לעזוב, היא לא כך רצה לעזוב. אבל תמיד היו אומרים שהאישה... אז אמרו, היא לא יוכל לחיות פה, היא לא רוצה להיות פה וזה. ואז חזן אמר לו, בשביל אישה עושים קיבוץ. אז היה שיחה. כן. נחזור ל... עכשיו אנחנו מתקרבים לנעורים שלך. אתם עולים למוסד, המוסד החינוכי של השומר הצעיר הראשון. של השומר הצעיר, של כל התנועה. כן, של מוסד ב-1931. ואתה מגיע אליו ב-46. בסוף 45. כן, אז זה כבר בצורה נורמלית בכיתה ז', כי לרוב היו בגיל כבר ילדים בגיל 8-9. כן, לא, אנחנו היינו עוד, אני הייתי בין 11 ומשהו, קרוב ל-12 עוד אפילו, שלום עלו ל-12. אני זוכר את העלייה למוסד, עם חולצות שומריות, עם הדגל של הקבוצה, עולים את העלייה הזאת למוסד, כי פעם להגיע למוסד זה רחוק, זה לא כמו היום. זה רחוק ממש. אותו מרחק, אבל זה נראה רחוק. היום זה 50 מטר, אתה אומר. אבל אני חושב שהיום עושה את ההתרגשות אדירה. התרגשות אדירה. ומיד נכנס להשתלב שם, אני חושב שבשליש הראשון הלכנו בצל הבתים בכלל. ממש, רק שלא יראו אותנו הגדולים, שלא... אני חושב שם, זה היה מוסד מדהים. באנו לחדר אוכל, כל שולחן היה שישה. היה ראש שולחן, אחת הכיתות הבוגרות. ‫היו עוד היתר מפוזרים מכל הקבוצות. ‫שולחנות קבועים? ‫-שולחנות קבועים. ‫הייתה הגשה, היה... זה היה משהו... ‫גרנו ארבעה בחדר עם מיטות ‫שמתקפלות לקיר. ‫בבוקר היית קם, סדר את המיטה, ‫רוחץ את החדר, ‫והחדר היית מקפל את המיטה, ‫שם אותה לקיר, שיהיה מקום. ‫זה היה... הבית אפשר לראות אותו עד היום, זה לא, זה דברים שאי אפשר לראות. ומהרגע הראשון אהבנו את המוסד. למרות שהיה לנו בהתחלה די קשה, כי סדר היום שם היה נורא אינטנסיבי. תמיד ב-6:30 עם חצוצרה היו מעירים אותך. התעמלות בוקר. מיד התעמלות בוקר. אחרי זה ללימודים, אחרי זה לאכול, אחרי זה שוב ללימודים. מ-12 עד 1 מנוחה. מ-6:30 עד 1:30, הייתה מנוחה, כולם במיטות. כולם במיטות. ב-1:30 יכולים לעבוד. שעתיים, אחרי זה 3. ואז אנחנו מגיעים, מתחילים החוגים. לא היה מוסדניק אחד, אז היה פה אורי זמרי, מורה, היה מורה לספורט. כן. לא היה אחד שלא היה ב-3 חוגי ספורט. הלכה כדורסל ואטלטיקה ומיליון דברים. ואחרי זה תרבות. את המקהלה כזאת, מקהלה אחרת, ומנדולינות, ותזמורת, את הפעילות עד ממש לפני להתרחץ. ואז בערב היו פעילויות רשמיות, פעולה קבוצה, אחרי זה פעולה של התנועה,
אחרי זה היה שיחת חברה. אחרי זה היה, היה משבוע עד יום שישי בשעה אחת. יום שישי היו עובדים שעתיים. ומשלוש באים כל המוסד היה ישן עד שש בערב. ישן. שש בערב הולכים לאכול את הארוחה, קבלת שבת, וזהו, ואחרי זה את המסיבה, שמשך עד שתיים, שלוש. זהו, זה הסדר. אינטנסיביות של חיים שהיא תופסת את הילד הקטן מכיתה זין ביום הראשון. אני אספר לך, באנו למוסד, אז המנהג שיש טיול פתיחת השנה. הטיול בשנה הראשונה, שאני זוכר אותו כמו היום, הלכנו עד, רצינו להגיע לתבור, אבל זה לא הצליח, אז עלינו על גבעת המורה, ברגל, מפה, לגבעת המורה ברגל, משם חתכנו את העמק, ודרך ג'רמי חזרנו בלילה הביתה. ישנו כל, מג'למי עד אין, אני חושב שהלכנו ישנים כבר. מילדים קטנים, עוד לא 12. היום שאני אומר לנכד, הנכד שלי הוא מקורא לי, תיקחתי מקלנועית מהבית לבריכה, אתה מבין? זה היה, ולא הרגשתי שום דבר. אתה יודע, זה הכל כך טבעי. כל כך מייצג, זה היה איזה מין אחדות, הזהות של כל המרכיבים. עכשיו, במוסד הייתה חברת, חברת נאורים מדהימה. מהיום הראשון, היום האחרון. תשמע, אני אחרי זה חזרתי בשנת 77, אחרי הרבה שנים, חזרתי מנהל המוסד, שבע שנים. ומעניין איך שכמה דברי יסוד נשארו עד עצם היום הזה. גם היום, שישנו רק הפנימיה, ערב שישי, הוועדות, המקהילה, הכל תרבות הזאת. זה בכלל, זה דבר שהוא ב-DNA, זה לא... וזה התפשט בכל התנועה, זה התחיל במוסד פה, אבל החבר'ה בית אלפא, שבאו בית אלפא, עשו את זה במוסד בית אלפא, אחרי זה עבר לשריד, ואחרי זה עבר כל המוסדות, מרחביה, מזרע, עין שמר, כל המוסדות. הרי אפרים. לא, הרי אפרים ודאי. עכשיו, על ים סת, ההסתברות שלנו הייתה מאוד קלה, מאוד פשוטה. היה לנו מדריך, רפי רוזן, הבן של שלמה רוזן, הבן הצעיר. אח של פרויקה. אח של פרויקה. הוא היה מדריך שלנו. הוא היה ישן רוב הפעולות. הוא היה בא עם שמחה גם. אבל אהבנו אותו. היינו מוכנים בשבילו להוריד את הירח. אחריו קיבלנו לנו בחורצ'יק, בן ממעברות, שהוא נהרג בצבא בתאונת מטוס. הוא לא היה טייס, הוא היה, איך זה נקרא? תצפיתן אוויר, משהו נבט. כזה. מה? נבט? לא, לא. תצפיתן אוויר, הוא היה בכלל שייך לחיל אחר. המטוס נכנס לאדמה וזה. אז כשבאנו להלוויה במעברות, ילדים, ל-16. מי זה? שמו היה צבי יתום. פרשת יתום. האמא שלו ג'ניה יתום. לא, אמא של ג'ניה, כן, אמא, היא הייתה... זה לא ניכנס, זה סיפור טרגי במעברות. זה אנחנו לא מדברים. אז... מה, היו לנו מדריכים נהדרים, אהבנו אותם, היו מחנכים שאהבנו אותם. היו לו גם הרבה בעיות. היה מחנך אחד שאהפנו אותו ממש בכיתה. אנחנו, עשינו שיחה. כי הוא לא למד, לדעת אלה שרצו ללמוד. היו לנו ארבעה תלמידים מצטיינים בקבוצה. באמת, בשתי דרגות מעל כולנו. וברגע שהוא לא לימד אותם מספיק, הם לא התקדמו. מה זה? מעליך יכול להיות מישהו בשתי דרגות, לא? בטח. אנחנו למדנו, ילדנו אחד בקבוצה, צבי סנונית, הוא היה מוזיקאי. אנחנו למדנו את נושא יוון בכיתה ח', הוא למד את זה ביוונית. אתה מבין? כן, יאללה. הוא למד את זה ביוונית. הוא היה אחר כך עיתונאי של מוזיקה. כן, והוא מת בגיל 33. הוא גמר מה שאנחנו נגיע לגיל 80, הוא לא נרגוש. הוא גמר עד 33? הוא בגיל 33 גמר את זה. זהו. זהו, היה הוא, היה מנחם שלח. הייתה תמר ריינר, היו לנו כמה גאונים. כן, לא חשוב, יעפנו אותו, היה לנו שיחות עם חבר עובדים. כמעט העיפו אותנו, חזן התערב, לא חשוב. סך הכול לנו מימי מוסד מדהימים. תתאר את הקבוצה הזאת של המחנכים, שהיא בעצם יושבת בתוך המוסד כקיבוץ בפני עצמו. כן. צבי זוהר ו... כשאני באתי צבי זוהר לא היה. מה? צבי זוהר לא היה. אבל הקומונה נמשכת? בוודאי. חבר עובדים, עד היום שיקום שנקרא חבר עובדים. הם גרו במוסד. הם אכלו במוסד, הם חיו במוסד.
אז הילדים שלהם, שהיו, הם כבר גידלו בקיבוץ. עזרא, זוהר ו... הם גם, לא, עזרא זה הראשונים לגמרי, זה לא... אני מדבר על יותר מאוחרים שבאו, כמו אליקים ולך, כמו רחמים, שבירו, כל אלה, הילדים גדלו בתיילת במשמר העמק, זה צריך לגדול, אבל הם היו יחידה עצמאית. הם גם התקבלו לקיבוץ לא כבודדים, אלא כיחידה. זה הקיבוץ שיזורי. אנשי חבר עובדים. הקיבוץ השיזורי. משהו כזה, לא, כי יש שם המון אנשים מקיבוצים אחרים. יודע. המטפלת הראשונה שלי הייתה בחמישה הר הגולן. אתה מבין? וראינו שם, זה היה מין תחנת רכבת כזאת, לא יודעת מאיפה הם באים. זה היה מין גוף מאוד... והם ידעו לנהל כל כך בתבונה את הדברים. אני אומר, הם ידעו איך, בדבר יקרה, איך לתת לנו הרגשה שהם, הם, אנחנו קובעים בעצמנו את אורח חיינו בלי שהם מתערבים. הם התערבו בלי הפסקה. בלי הפסקה. הם ידעו את כל הדברים. תנו את הרגשה, החכמה, האילן חוכמה. זה בא מתוך אחר. זה בא מתוך אחר. עכשיו, אני זוכר, אני מעט מאוד זוכר מאבא במוסד. הוא היה במוסד. הוא לעולם לא התערב בשום עניין שלי, אבל הוא היה במוסד. אבל האח שלי מספר שהוא היה, אח שלי כבר בא הביתה, הוא היה קטן, יותר מ-10 שנים. הוא היה נורא נהניתם מלשמוע איך הבנות של החניכות של אבא מספרות לו את כל האכזבות שלהם ואת כל הזה. הוא אומר, זה היה בשבילי יום נפלא, שהייתי שומע את זה. לא, באמת, המוסד היה איזה מין אחדות שלימה כזאת. דרך אגב, זאת שבאה שר העיון עכשיו על המוסד. מי? זאת שהייתה של מודי ברון. כן. אז היא אמרה, תשמעו, הדבר שאני הכי מתפלט. כולכם מדברים על התקופה הזאת, באהבה כזאת, בחום כזה. אז אמרתי, תשמעי, זה מה שהיו החיים שלנו. אנחנו גדלנו בשביל זה. זהו, עכשיו, התקופה שלנו במוסד, זה מתחלק לשניים. עד מלחמת העצמאות ואחרי מלחמת העצמאות. כן, אז תכף נגיע למלחמת העצמאות. כי אנחנו... אבל עוד בתקופה הזאת, וקצת אחר כך גם, חיי האהבה שלכם, אם יש דבר. חיי? אהבה. יש דבר כזה? תשמע, בטח שיש. בטח שיש, אבל אני תהיה עד... דרך כלל חיי אהבה, אני זוכר של הגדולים, של הגדולים במוסד, של הכיתות, י' א', י' ב', זה, מה זה נורא אהבנו לעקוב אחריהם, זה נורא עניין אותנו. אבל בגדול לילדים קטנים, אנחנו מדברים עד מלחמת השחרור, שבמלחמת השחרור הייתי ילד בן 14 וחצי, אתה מבין? ומנטליות, אני לא חושב שבכלל התעסקנו בזה. באמת, נורא התאהבנו. אבל זה לא הגיע ל... לא היה לנו חיי אהבה עד הגיל... עד עמוד פעם, אמרתי לך, החיים במוסד מתחלקים אצלי לשניים. אחד זה עד מלחמת השחרור, הטראומה של מלחמת השחרור, ואחרי זה מה שהיה אחרי מלחמת השחרור, שאז מה שקרה, אני הבאתי לך פה שקרה סתם את הסיפור שלי, זה שקראתי לו, תקראי רגע את השם פה כתוב, פתע, לפתע נגמרה ילדות או משהו כזה, זה בדיוק מה שהיה. פתאום נקטעה ילדות. פתאום נקטעה ילדות. זה הסיפור שקרה, כי זה בדיוק מה שקרה לנו. פתאום היא נגמרה, גמרנו את כל הסיפור. אין ילדות, אין את השטויות של הילדות, זה נגמר. ובשלדים בגיל 14 זה קצת מוגזם. אבל מלחמת השחרור הייתה פה כל כך עלינו, היא הייתה כל כך השפיעה, שעד היום דרך אגב, שאנחנו נפגשים כבר איזה 30 שנה, כל שנה, הקבוצה. לא יקרה פעם אחת שלא מתעורר ויכוח מה היה פה במלחמת השחרור, איך הייתה התקפה, ומאיפה זה בא, ומאיך זה קרה, ומה אתה עשית, ומה אתה עשית. כל אחד זוכר משהו אחר לגמרי. וגם אני, הסיפור שתשמע, הסיפור שלי, אני לא יכול לתת אותו בשום אמות מידה אובייקטיבית להגיד שבדיוק ככה זה היה. כי תשאל אחד ששמו אהוד ליאור, הוא יגיד לך, מה אמר מדבר? מה היה? הייתה אחת הפגישות של הקבוצה. אני הקראתי את הסיפור הזה. הקראתי את זה. אתה יודע איזה ויכוחים היו. זה קשה לתאר. מה הוא כותב זה ככה? זה לא היה ב-4.5, זה היה ב-25. זה לא היה בזה, זה לא... הוויכוחים יורדים לרמות אינפנטיליות.
העובדה שעל כולנו, זה הייתה, לפי דעתי, זה הייתה האירוע המרכזי. עכשיו הנכד שלי עשה עבודה אישית, אז הוא בחר שומריה. אז הוא בא לראיין אותי ואת אהודי אור, כשאנחנו מחותנים איכשהו דרך הבנים. אז הוא אומר לי, שניכם מדברים על מלחמת העצמאות? כל כך הרבה, אתה מבין? אבל פתאום הוא תפס שיש פה משהו אמיתי בנושא הזה. ו... אז בוא, אנחנו עכשיו עוד רגע, לא במה... נגיע ל... רגע, אז רק דבר אחד. המקלחת המשותפת הייתה במוסד ככה, שהמקלחת לגוף הצעיר, הגוף הצעיר זה כיתות זין חטאת, ולגוף הבוגר זה י' א', י' ב' עד לא היה במוסד. י' ב' לא היה במוסד? לא. י' ב' שאני עשיתי את המשמר העמק כבר. לא את המוסד. והמקלחת לבנות. זה היה סידור המקלחות. אני לא יכול להגיד לך, אני זוכר שהיה אחד משאר גולן למשל, שהוא לא נוסע פעם לחופש חנוכה בכלל לשבת ולגדוע חור במקלחת. לגדוע חור שוכל לראות לגדולים, את המקלחת של המבוגרים. אבל בגדול, לפחות בכיתות הנמוכות, זה משהו מאוד ככה טבעי, פשוט. כי זה בא בהמשך לבית ילדים. וילדי החוץ, הם לא יכולים להתרגל לזה. אני זוכר שאני ילד חוץ שלא התרחץ במשך חצי שנה, ובסוף ביום שפתחו פה את הבריכה ב-1 במאי, כבר כל כך מסריר, זרקנו אותו למים הבגדים. הוא לא נכנס למקלחת המשותפת. כי שלמה בר שביט אומר שזה אפשר היה להסתדר. בטח שאפשר להסתדר, אבל אתה יודע, זה מאוד אינדיבידואלי איך אתה מתייחס לדברים. סך הכל המקלחת המשותפת, זה כמו הלינה המשותפת, זה משלים הכל אחד את השני, כל מסגרת החיים הזאת. זה לא היה איזה דבר יוצא דופן. כשבאתי לצבא, איפה שלא היינו, דבר ראשון שאלו אותו על המקלחת המשותפת. כי זה עשה כבר שם בכל הארץ וכל הזה. לא. פה זה גדלנו מזה טבעי. אני אפילו, זה עובדי. אני גמרתי את המוסד בגיל 17 בערך. קרוב לא. 16 וחצי. למדת המוסד, אז היינו במקלחת משותפת. ולא על זה, אז היינו רגע אחד להגיד, רגע. ואז כבר שמענו ממוסדות אחרים שאין מקלחת משותפת, וזה, זה כבר נפח קצת לגאווה מקומית. המוסד הזה יש. כן, זהו. לפני מלחמת העצמאות, יש איזה אירועים ביטחוניים שאתה זוכר שאני... השפיעו עליך? לא, א', אני לא חושב שזה בכלל השפיע עליי, הדברים הקודמים. אנחנו מאוד, הפלמ"ח הכניס לנו אווירה, אווירה ביטחוניסטית. זה אחד העקרונות מזה שפה יש הפלמ"ח. נורא עניינו אותנו הסליקים, איפה עושים אותם, ולא רצו לספר לנו. נורא עניין אותנו מה, אני זוכר של אבא, הוא היה מפקד עמדה. אז זה כבר היה קודם. היה לו אקדח מאוזר כזה, גרמני באורך כזה. ונורא סקרן אותי, שירד את האקדח והכל. אחרי שלשכן שלנו היה אקדח קטן, היינו הולכים ב... היינו שההורים לא היו, היינו נכנסים אליו הביתה, משחקים באקדח, אתה יודע, ו... הצד... זה עניין אותנו. בשבילנו נושא המעפילים, הספינות המעפילים, זה החיים שלנו. אנחנו חיינו כל דבר שהיה פה בארץ. המשמר, ואחרי זה על המשמר. הקריאת העיתונים, הקריאת המאמרים, הכל זה היה... זה יצר איזו אווירה ביטחוניסטית מסוימת, שהתפרקה במלחמת העצמאות. והילדים שמגיעים ממלחמת העולם השנייה... הם הרי לא דיברו על כלום. ילדים עולים. ילדים עולים, כי לנו את הכיתה מקבילה. כי הייתה מקבילה, ילדי עולים. לא היה לנו כמעט שום קשר איתם, כי הם לא היו איתנו בהתחלה. הם רק בסוף היו איתנו. התחלה היו יחידה עצמאית שלהם, זה היו לנו מין ילדים כל כך אחרים. אבל איך רעייתי אומרת תמיד, היינו כל כך שקועים בעצמנו במוסד, לא היה לנו פנאי להביט ימינה ושמאלה. מי זה הילדים האלה, העולים האלה, מי זה? פשוט ככה. אבל אתה אומר שמנחם היה אצלכם בקבוצה. כי אני מדבר על יחידה. מנחם בא בתור ילד בודד, בתור ילד עין המפרץ. הוא היה שם בחברת ילד,
שם אותו שם, וכיוון שהמוסד היה של כל התנועה, של כל התנועה, אז אלה מפרץ. היה בחור אחד, ילד אחד יותר מוגר מנחם, ומנחם היה ילד השני שאלה מפרץ זה מוסד. בשנה הראשונה הוא היה ילד אלה מפרץ. אחרי זה הוא עבר להיות ילד חוץ ומשמר האמת. והוא דיבר על מה שהיה לו? לא, בשנים האלה הוא לא דיבר. יותר מאוחר הוא התחיל לספר. אבל כילד במוסד... לא דיבר על זה בכלל. הוא רצה להיות צבר כמו. צעד דן בן אמוץ. הראו הדן בן אמוץ. כל הילדים האלה. כולם רצו להיות צברים. לדבר כמו צברים, להתלבש כמו צברים, להתנהל כמו צברים, להתנהל כמו צברים, כל מילה שאתה רוצה. עכשיו... יחד עם זה, אנחנו ראים... יוצר מתח. חפירת תעלות, אנחנו השתתפנו בזה, הקמת עמדות. עוד ביום ההפגזה הראשון, אנחנו גמרנו את העבודה, עבודת הביצורים, זה נקרא, הביצורים, זו המילה העברית יפה. היו שמים שני לוחות עץ, ובאמצע שופכים חצץ. עכשיו, ילדים קטנים וחלשים, אז אנחנו היינו רק עם החצץ. אני חושב שבשעה 16:00, אנחנו גמרנו את העבודה שלנו בחצץ, באחד המקומות במוסד, ב-16:30 התחילה מלחמה, או 25, יש ויכוח. זאת אומרת, אנחנו היינו מאוד פעילים בתחום הזה של הפעילות הביטחונית סביב. זה ברביעי באפריל? זה ברביעי באפריל. 48. כן. יש איזשהו דברים שקורים לפני זה? ודאי, הכל הכינו קודם. תשמע, פה לא היה שום דבר, לא צפו שיהיו תותחים, לא צפו את זה. אבל שהתקפו את בשמר, האמת זה צפוי לגמרי, ביישוב הכי קיצוני. זה צפו לגמרי, כל הקיבוצים חפרו תעלות לפני זה. בכל הבתים איפה שהיה צריך, היו ממוגנים עם הרמת השני עצים וחצץ באמצע. מה שלא היה זה הגגות. כי אף אחד לא לדעת שירו בתותחים. התותחים הם אלה שעשו פה את ההרס הענק הזה. אז אתה בן 14.5. אתה אומר שהכל צפוי. היה צפוי. הסדר יום שלכם באותה תקופה במוסד, מלחמת השחרור מתחילה כמה וכמה חודשים לפני זה בעצם. סדר יום. אולי בהגדרה לא, אבל בפועל יש... בפועל התחילה עם הצהרת החלוקה. אתם זוכרים, אתה זוכר שמדברים איתכם על זה בבית, בכיתה? אנחנו מדברו איתם, דיברנו על הכל לבד. אנחנו לא חיכינו שיבוא מישהו יסביר לנו. תמיד אבל החבר העובדים, הם היו מאוד פעילים בתחומים, הם סיפרו והסבירו ודיברו. אבל תשמע, אני זוכר את ליל החלוקה. תספר. אנחנו יצאנו אנחנו כבר כמעט הלכנו לישון. כבר היינו בפיג'מות, אני חושב זה, שבאו הגדולים, אמרו, בואו לחדר אוכל, רוקדים. החליטו על החלוקה. ובאנו לחדר אוכל, שם היו ריקודים, עד שבא אבא שלי. אבא בא והפסיק את הריקודים. ואמר, אנחנו דוגלים במדינה דו-לאומית. הוא יצייר את זה אחרי זה נורא. אבל לפעם הוא גם לא חזר לדבר על זה, פעם אחת הוא אמר לי, זה הכל. אבל הוא הפסיק את השמחה, השבית את השמחה. עובדה שכולם הבינו, מיד הפסיקו. אבל היה מי ששמר... אבל השמחה נשארה. הייתה שמחה ענקית, כי היא הדביקה את כולם. אבל זה לא בא לביטוי כבר חיצוני. היה לו מעמד כזה שהוא יכול... הוא היה מנהל המוסד. אתה אומר שבמוסד הוא הפסיק את זה. במוסד, ודאי. חשבתי שבמשמר האמת. לא יודע מה היה משמר האמת. לא יודע עד היום. ואתה זוכר את זה? שהוא... זה איך אני זוכר, אני כעסתי לו נורא. מה חשבת? חשבתי, למה אבא מקלקל לנו? למה הוא מקלקל לנו? עכשיו אנחנו רוקדים פעם אחת באמצע השבוע. ולא רק ביום שישי. אמרת לו? לא. בכלל לא דיברנו על זה. אחרי זה פעם, הרבה שנים, שאלתי אותו פעם, תגיד לי, מה קרה לך? אמרתי, שמע, השקפת עולם לא משתנה לפי החלטות של מישהו. זה שלך. אבא התפקח יותר מדי מהר מכמה דברים. ברוסיה התפקח יותר מדי מהר. הוא היה מדבר על זה, אבל במסגרות אינטימיות, הוא לא... אני אומר לך, ב-36 הוא גמר עם הפוליטיקה. במכה, הוא החליט וזהו.
אבל אתה אומר ב-29 בנובמבר, אתם רוקדים, והוא בא ואומר... חסר חדר אוכל. אומר, מה? הסביץ את השמחה ממש. הוא לא הסביר? לא הסביר כלום. לא, כמה שאלו אותו. אמר, אנחנו בעד מדינה דו-לאומית. ולא היה שם מחנך אחר שיכול היה להגיד משהו? שמע, הוא לא היה אף אחד, אף אחד לא יכול להגיד כלום. אני לא שמע. אתה מבין? מי לקח סמכות בנושא המין? אבל לא ב... פסיכולוגיה גם. אז הוא לא עושה פסיכולוגיה כל כך, הוא עושה יותר... כלפינו, הוא היה רק מומחה למין. השיחות שעושה לנו, אם תרצה עוד נגיע לזה, היועצות מהכלל. כן? היועצות מהכלל. התיאורים בקיירום אתה נכונים? של משה שמיר. תשמע, יש בזה משהו. בכל דבר יש משהו. משה, הוא מקצין את זה קצת, הוא מגזים. אבל... בהחלט נכון. אז אנחנו חוזרים לרביעי באפריל 48. אתה, איפה אתה נמצא? אני בקומה. היינו כולנו בקומה, כי באנו אחרי עבודה. הקומה זה הקומה השנייה של הבית? הקומה זה הקומה... היום אתה נכנס מדרום, זה הכניסה. של הבית הגדול? זאת הקומה שהופגזה הכי הרבה. זה הנה, הבית הגדול הבית של הגדול, מוסד החינוכי במשמר העין. בקומה העליונה, לא העליונה לגמרי, מטה הקומה הראשונה. זאת הקומה שחטפה את הפגזים. אנחנו מתוך, היו שמה 10 חדרים. מתוך 10 חדרים האלה, בסוף היינו כולנו ב2. כל פעם נכנס פגע בחדר אחר, והילדים עברו לחדר. היינו בקומה, עמדנו וקשקשנו בפרוזדור, כמו ילדים קשקשים, אחרי עבודה, לפני שאוכלנו מקלחת. ופתאום התחילו הפגזה של תותחים, מתחים. אנחנו מיד נכנסנו פנימה לתוך חדרים, מזרונים עלינו, הורדנו מהמזרונות המזרונים, שמנו אותם עלינו, וההפגזה נמשכה איזה שעתיים, משהו כזה. אף מבוגר לא ראינו, אף מבוגר. היה ממלכת הילדים בשיאה, בזמן מלחמה. לא ראינו מבוגר. עד היום אני, זה שאני חושב על זה, את זה אני לא יכול להבין. מה, אחר כך שבדקתם איפה הם היו? בכלל הם לא היו חסרים לנו. הם בכלל לא היו חסרים לנו. אז רק בדיעבד אתה אומר ש... אני לא מבין איך נתנו לילדים, הם ראו, הקומה שלנו ש... שמע, אצלנו נכנס לאחד לתוך המזרון פגז, כשלא התפוצץ. ו... מי נמצא לידך באותו זמן? ילדים. מי? בשמות. כן. היה איתי נחשב מנחם, הייתה אחת שמה יעל. מנחם שלח? כולם מהקבוצה, כולם מהקבוצה. וחטפנו את הבגזים ב8 בערב. רגע, אתה ב4:30, מתחילה הפגזה. שכבנו מתחת למזרונים. אתה שוכב מתחת למזרון? שכבנו מתחת למזרונים. אתה מרגיש משהו? שום דבר. רק אבק שאי אפשר לנשום. לא, פיזית, אבל... כלום. מחשבתית. שום דבר, אתה לא חושב כלום. השעתיים אלה עברו כמו דקה. רק מה, ילדנו בכיתה, ילד חוץ, חולה אפילפסיה. והוא הגיב אחרת, שכולנו תחת המזרונים. הוא ישב על איפה שם, עם דופן כזה, עדן החלון נקרא לזה ככה. וכל מה הוא צחק, הוא דיווח, הנה הפגזים נפלו באבו שושה, הפגזים נפלו בזה, הוא צחק, כל מה בזה. אנחנו שמענו אותו מחדר עלייה, זה לא הייתי איתו בחדר. והצחוק הזה נשאר גם כן, הוא מלווה אותי משום מה, איך שבכל מצב. הוא אחרי זה עזב, אני לא יודע מה איתו בכלל. אבל... תראה, פתאום ילד, פתאום אתה רואה ילד אפילפטי. בבוקר באים, באמצע, צריך סוח שיניים, כל הקצף הזה נופל לרצפה, מתחיל לפרקס, היינו השתגענו מזה. טוב, ילדים, לא יודעים, לא... אז לא הסבירו על דברים כאלה. הם צריכים להשתלט עליו בכוח. הם ידעו, הם הבינו מה יש לו? המבוגרים? ודאי שהם הבינו, אבל זה לא הסיקו. זה היה משהו אחר. זה לא הייתה היום שילד עולה לבית ספר, מקבל רשימה של כל הבעיות האישיות שיש לו, רשימה, איך תגיבו וכו'. ושאין מחנך מתי ישנו ילד, המדריך וכו'. לא, זה הזמנים אחרים. אז אתם בחדר? אנחנו שוכבים בחדרים מתחת למזרונים. במשך של שעתיים.
ואחרי זה פתאום קמה אחת, אחת, שאמרה, זהו, עמדה בפרוסדור, ואמרה, זהו, יותר אני לא אחראית למה שיקרה כאן, בת כיתה שלנו. מה הפירוש? זהו, הולכים. מה זה חדיזי, זה שאנחנו נוסעים אליו כל שנה כזה, הוביל את כל השיירה שכל הילדים הוריד אותנו למטה, לקומה למטה, ששלא חצה שום פגז. וזה נגמר הלילה הראשון. למחרת, החליטו שמוכרים לעשות משהו עם הילדים. ואז החליטו להעביר אותנו למערת הפלמ"ח. לקחו למערת הפלמ"ח את הזקנים מהקיבוץ, ואותנו הילדים. היה מוסד. עכשיו, אנחנו צריכים ללכת בתעלות. אנחנו בתעלות חפירה, עד שהגענו לעמדה הקיצונית, ומשם היינו צריכים לרוץ. איזה, אני יודע, 150 מטר. עכשיו, אנחנו היינו לימודי ניסיון מהלילה הקודם, ומהסמיכת חורף שלנו, אף אחד לא השאיר אותה. ולא סתם, אלא אז, אם אתה זוכר טוב, הציפות היו תמיד לבנות. זה לא היה ציפות עם צבאי. כל הצבאי. רק לבן. וזה היה יוצא מכלל לצלפים של הערבים מיבוששה. אני זוכר, פתאום אני שומע שמילק צועק, אמרם, הראה כוחך בריצה. וקמתי, התחלתי לרוץ את השטח הזה, וכשהגעתי ליער, אני זוכר, נכנס תוך עץ, ממש על ידו הייתי, וכשאני מביט אחורה, ראיתי שם את בהירה, לא יודע אם אתה מכיר את אמיר שפירא. כן. האמא, זה אמא שלהם. היא נפגעה ונשכבה שם. אשתו של רובן? כן. היא נפגעה שם. אני זוכר, ראיתי את זה בעין שלי. ואחרי זה בא חבר קיבוץ אחד שהוא חי דרך אגב, הוא חילץ אותם שם. הוא חילץ אותם. ואנחנו באנו למערת הפלמ"ח, שהיו המון אנשים כבר. היו הרבה ילדים, אנחנו לא היינו ראשונים בתור. ושם ישב מילק. מילק זה שמואל גולן. כן, ודיבר. דיבר בשקט. ואני חושב שהמתח עצום. פתאום מישהי, איזה סבתא, צעקה לו, אולי תדאג גם לצד שלנו? לא שמענו שם כלום. ואז נכנס מישהו למערה, לא זוכר מי זה היה, ואמר למילק משהו באוזן. וכבר כמובן הפסיק לדבר ואמר, זהו, תיגשו למוסד. תיגשו למוסד, תיקחו חפצים אישיים, הבריטים יבואו לפנות אתכם אחרי הצהריים. לפרסו אותנו. ואז באנו. רק רגע, בזמן הזה שמתרחש הימיים האלה, יש לך איזה קשר עם ההורים? שום דבר. שום קשר. הם לא באים, אתה לא יודע. הם לא באים, אני לא יודע מה, אני ידעתי איפה הם. ידעתי שאבא הוא מפקד עמדה, וידעתי שאימא היא באיזה בית ילדים. אבל אין שום קשר איתם, גם לא, זה לא חסר לי. ואיפה האח הצעיר? האח הצעיר, הוא היה בבית ילדים, שם אימא הייתה גם. אז איתו היא כן הייתה? איתו הייתה, כן. היא שופצה. הוא היה אז בן... הוא היה אז בן ארבע, כן, משהו כזה. שופצה לאותו בית ילדים. לא ידעתי. אמרת... לא דאגתי. שהמבוגרים עד ביום ה-4 באפריל לא קיימים. לא, אצלנו אף לא ראיתי. כשירדתם לקומה התחתונה, הלכתם לישון? מה עשיתם? לא, אז שם בינתיים כבר ירדו מהקומות העליונות. שם היו איזה 20 ילד, קרוב 20 ילד בחדר אחד. שם שמענו למשל פעם ראשונה מי נהרג, מאיזה חברים נהרגו, מי נפצעו, שמענו. ממי שמעתם? זה דבר, אני לא יודע איך, אני לא יכול להגיד לך. וכמה נהרגו אז? ביום הראשון נהרגו פה אשתו של יוסקה והבת שלו, יוסקה אפרתי, נהרג סבא אחד,
בן, היה בן, אז שתורי סבא זקן רע, בן 70, אולי 65 אפילו. וגם לחן הקציר נהרג מי? לחן הקציר? לא, לא. הוא נהרג אחר כך? לא, לא. נהרג בחוץ שם המוסד. היה ביוד בית. עזרא מינצר ומרחביה, הוא נהרג בדיר. חושב שאלה יורבת על זה, ונפצעו. קוסטה נפצעה, והייתה בת נגבחת, שלא מזמן נפטרה, שנפצעה, והכתוב בעיתון שהיא מתה. בעיתון פרסמו שגם היא נהרגה. נפצעו אותי עוד שניים, שלושה אנשים. והיו ילדים שמישהו מהמשפחה שלהם נפצע או נהרג? מהקבוצות שלכם? לא. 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 אז בלילה הזה אתה אומר, מספרים דברים, אתם הולכים... בלילה שמענו את השיפורים האלה. אתה זוכר איפה אתה ישן? בעזר, בחדר שלישי, מה... איך זוכר? ואתה ישן? לא. לא ישנו בכלל. הרי דיברנו כל... כל כששקשנו. והיינו נורא, זה בגלל לא... ברוב התרגשות. כן. לא, זה לא... לא דיברנו שום דבר, לא זוכר על מה דיברנו אפילו. ילדים הרי מדברים על כל נושא, זה לא... ואוכל, איך יש לכם אז? לא אכלנו, שכל לילה לא אכלנו כלום, כמו לא אחת ערב לא אכלנו כלום, ומחד בבוקר הביאו לנו משהו לאכול, אפילו לא זוכר מה אפילו, בלי שלחם ריבה. זהו. ואז אתם הולכים שמה ל... מערת הפלמח. מערת הפלמח, מילק שמואל גולן אומר, נושא את הנאום מה... שלו. לא, נאומים, אני לא יודע מה הוא דיבר. לא שמענו, בשעה, הפינה שלנו לא שמעה. ואחרי זה ירדנו. עם כל ה... לקחנו במוסד. תן לי רגע, אני צריך למוכח לראות לך משהו. אני ירדתי מנחם. תן לי את המשקפיים שלי, יגאל. אני מוכרח להכיר לך את הקטע הזה, כי הוא נורא מעניין היה, לי. כשניתן האות, חזרנו לבית הגדול, המופצץ, לקחת מעט בגדים וציוד אישי. לא התעכבנו, כי מהרנו להגיע למקום שאליו יבואו משוריינים הבריטים, כדי לאסוף אותנו. הכניסה לבית הארוס, הריח השרוף והמראה העזוב, הזכירו לי משום מה, ששנה קודם למדנו על שירת ביאליק, והמורה שלנו פולי קרא לפנינו בפתוס רב את השירה, כך אמר, בעיר הרגע. יצירה שחלק משרותיה אני זוכר עד היום. סיפרתי למנחם מה שאני חושב, והתחלנו יחד לדקלם. קום, לך לך אל עיר ההריגה, ובאת אל החצרות, ובעיניך תראה, ובידיך תמשש על הגדירות, ועל העצים ועל האבנים, ועל גבי טיח הקטלים, את הדם הקרוש ואת המוח הנקשה של החללים, כי קרא אדוני לאביב ולטבח גם יחד, השם מזרחה, השיטה פרחה והשוחט שחט. עמדנו שנינו, זכרתי כמו היום. באנו לבית, התחלנו לדקלם את זה. ומעניין שזה חזר לי פעם נוספת, זה גם כתבתי פרסים בסוגריים, שהגעתי לקישינב. כן, נציין לצופים. שבאנו לשם, באנו לשם, הייתי יהודי דתי אחד. כן. עיר הרגע זה יצירת מופת של ביאליק על הפרעות בקישינב ב-1904. ואני נעמדתי שם, עד שמצאנו את הקברים, נעמדתי, התחלתי לדקלם, הוא שאיתי, איפה אתה יודע? אמרתי, מה זה איפה אני יודע? זה פולי הכניס לי לראש לפני 50 שנה, זה דברים שלא שוכחים. ככה נראה לנו הבית הגדול, ממש, הרוס, אבק על השמיים, הכל, זה קשה לתאר בשביל. סחבנו את כמה זה שני זוגות תחתונים, ולא היה לנו הרבה. שני זוגות תחתונים ועוד שתי חולצות וזה, נסענו, וירדנו למטה. אז אתם שני ילדים בני 14 וחצי, אחד ניצול שואה, אחד צבר. כן. מצטטים או קוראים יחד את עיר הרגע של ביאליק. מדקלמים פה במקום, זהו. או שאתם לא אומרים על השחיטה, אבל... זהו, מדקלמים. עמדנו שם שנינו, נכנס על חלרים שלנו, כך דברים, ועמדנו ודקלמנו את זה. ומצטרפים עוד? מה? לא, לא. זה כל אחד הגיע בקצב שלו. אם היו אנשים, לא היינו מעיזים. שמע, היינו פוחדים שיצחקו מאיתנו. אבל זה פתאום בא לנו. ומנחם אומר משהו על זה שזה מזכיר לו אולי? כן, זה כתוב שם גם, מנחם בטח. מנחם אמר שירדנו למטה, לקומה. אני זוכר, אני הלכתי, מנחם הלך אחריי, אני אחריו. והוא אמר, אני הייתי במלחמה. מחר תהיה עוד פעם הפגזה. זה לא פעם אחת ביום. זה הולך כמה פעמים. והוא עשה השוואה למה שהיה שם? כן, הוא דיבר על זה. שמה, איפה יותר קשה? זה הכל מה שהוא אמר.
לא, ושבה חזרנו, היה לנו קטע שכבר שלושה, היינו במזרה. נתנו פינו למזרה. וכבר חודש בערך, אפשרו לנו לבוא לבקר בקיבוץ. ואנחנו הלכנו ישר, לא להורים, הלכנו לבית הגדול. ובאנו לשם, והיה שם באמת ההרס, לא השתנה כלום. רק צבעו את הבית בצבעי הסוואה. ואז היה איתנו עוד דרבז, עוד אחד. עוד פתאום התחיל לבכות. התחיל לבכות, כי הוא אומר, מה זה, כל כך הרבה בנינו פה, כל כך הרבה זה, ותראה, הכל הרסו לנו והכל. ואני הצטרפתי אליו ובכי גם. לימים הבנתי שזה הבכי על הילדות שנקטעה. פה אני סוגר, מפה לקחתי את שם הסיפור. ומנחם אמר, תראו, אני הייתי במלחמה, וראיתי דברים הרבה יותר גרועים, אז לא כדאי שתפקו. ובעצמו נגב את העיניים שלו בשרבול. זה, אני זוכר את התמונה הזאת, עמדנו למעלה שם. אתה מבין? זאת אומרת, זה היה... באנו למזרה, קיבלו אותו נורא יפה. מה השאר, נגיד לי, 11:20.